טוב, אנחנו נתחיל. מי שיצטרף עוד יצטרף בדקות הקרובות. אז קודם כל ערב טוב לכולם, ברוכים הבאות והבאים לערב העיון שלנו של כתב העת שיחות. שמחים שבאתם. זה בעצם ערב עיון שני שאנחנו עושים בקונספט הזה, בפורמט החדש שבו אנחנו מארחים לקראת כל חוברת שיוצאת, או לעתים, או לעתים מיד אחרי שיוצאת החוברת, מארחים את אחד האנשים או הכותבות, הכותבים שפרסמו מאמר בחוברת, ומזמינים מתדיין לדון במאמר, או בהרצאה שבעצם נכתבת בעקבות המאמר. הערב אנחנו שמחים מאוד לארח את פרופסור יארי גביון, שהסכימה להציג הרצאה בעקבות המאמר שלה, ההורה בפרוזדור, מחשבות על טיפול בהורים ומתבגרים, ואת דוקטור דרור אורן, שיציג את הדיון. אני רוצה לפתוח בסיפור קטן, ככה לגבי הנושא שאנחנו נעסוק איתו הערב, הנושא של טיפול בהורים ומתבגרים, יחסים בין הורים ומתבגרים, והטיפול בתוך היחסים האלה. לפני הרבה מאוד שנים, בעברי גם אני טיפלתי במתבגרים, כבר הרבה שנים לא, וטיפלתי במתבגר צעיר, שהרבה ממה שהוא היה עסוק פה, בשונו היה השאלה, איך אני מעיף את ההורים מהחיים שלי. יום אחד הוא הראה לי מדבקה שהוא הדביק על החדר שלו בבית, ששם היה כתוב Free Parents Zone. הוא רצה להדביק מדבקה כזאת גם על הדלת של הקליניקה שלי, כדי שההורים שלו ידעו שאין להם שום זכות להיכנס לפה ושום זכות לדבר איתי whatsoever. הוא אמר אפילו יותר מזה, הייתי רוצה להדביק מדבקה כזאת על כל מקום שאני נמצא בו. פשוט שיעזבו אותי בשקט וזהו. ואז כמה חודשים לתוך הטיפול, הוא חוזר אחרי טיול עם המשפחה שלו בחו"ל, והוא מספר לי ששם כל הזמן היו לו ויכוחים, מה מתבגר צעיר, התווכח איתם על זה שייתנו לו להסתובב לבד בערב. הוא התעקש, הוא הטיח בהם מילים מאוד קשות, ובסוף כשהם הסכימו, אז הוא מספר שהוא מוצא את עצמו, מסתובב די מבוהל, ברחובות שהוא לא מכיר, הוא כבר לא בטוח שהוא יוכל למצוא את הדרך חזרה למלון. ואז הוא אומר, אני הרגשתי, וזה הדימוי, שהדימוי הזה, אני מספר את הסיפור, כי הדימוי הזה נחרט בי מאז, שאומר לי, אני הרגשתי כמו הדמויות האלה בסרטים מצוירים, שרצות בכל הכוח, ואז הן כבר רצות באוויר, והן לא יודעות שהן רצות באוויר, עד שהן מסתכלות למטה, והן נופלות. הוא אומר, אז הבנתי, ככה, הוא אומר שאני בא לו, מתוך השיחה, הוא אומר, אני מבין שהפחד שלי באותו רגע שם, באיפה שהוא היה, לא כל כך היה קשור רק לפחד ממה שקרה לי שם, אלא פתאום ההבנה כמה אני זקוק להם, כמה אני קשור אליהם, וכמה אני אוהב. אז מה בעצם טיב הקשר בין הורים למתבגרים? כמה לבד צריכים המתבגרים מההורים שלהם, כמה ביחד, ואיזה סוג של ביחד? כיצד הוא פועל ברמות המודעות, ואולי חשוב מזה ברמות הלא מודעות? יחידת הילדות זה שם של ספר שדוקטור רוני סולן כתבה על הילדות המוקדמת. וחשבתי שלגבי גיל ההתבגרות, אנחנו לא עוסקים בחידה, אלא אנחנו עוסקים באניגמה, אולי אפילו בפרדוקס. פרדוקס במובן זה שפועלים המון כוחות מאוד חזקים, שחלקם סותרים אחד את השני, ושאין באמת פתרון לשאלות הקשות, החדות, שאופפות את גיל ההתבגרות ואת מערכת היחסים בין ההורים למתבגרים. אז בדיוק כדי לנסות ולהתמודד עם הפרדוקס הזה, או לפחות לדעת עליו הרבה יותר, החלטנו להקדיש כאמור את הערב הזה, ערב העיון של שיחות, במאמר של פרופסור יארי גביון, הורה בפרוזדור, מחשבות על טיפול בהורים ומתבגרים. אז אנחנו נפתח את הערב בהרצאה של יארי, ולאחר מכן נשמע את הדיון של דוקטור דרור אורן. בהרצאה, דיון של דרור יפתח עוד כיווני מחשבה, עוד רעיונות, ולאחר מכן אנחנו נפתח את השיחה, נפתח את הערב לשיחה משותפת, לדיון איתכם. אתם מאוד מאוד מוזמנות ומוזמנים להעלות שאלות, מחשבות, הרהורים, לדברים שיעלו מניסיונכם, מכל מה שיעלה לכם לראש. אני גם אגיד שאם מישהו רוצה לכתוב שאלה בזמן ההרצאות בצ'אט, בהחלט אפשר, אבל אנא כתבו אותם רק אליי, אל תכתבו to everyone, אלא תמצאו את השם שלי, מאוד קל למצוא, ותשלחו את זה אליי, אני אאסוף את השאלות אצלי, ואני בסוף אשתף אותם, או אתן למי ששאל לשאול, פשוט הרבה יותר נוח ככה מאשר ששאלות קופצות בזמן שאנשים מדברים. אז נתחיל. אז יארי, תודה
רבה רבה על הנכונות שלך להיות פה היום. אני אציג אותך בקצרה, פרופסור יארי גביון, חברת סגל ומנהלת הקליניקה לשירות הקהילה במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בר אילן, ומרצה בתוכנית לפסיכותרפיה באוניברסיטת תל אביב. יארי, הבמה שלך. תודה רבה בועז ותודה רבה דרור שהסכמת להתדיין במקרה שלי. טוב, אני רוצה להתחיל את ההרצאה בגיבור הספר של דוד גרוסמן, ספר הדקדוק הפנימי, ככה קוראים לספר. לגיבור קוראים אהרון קליינפלד. אהרון קליינפלד נמצא בתקופת מעבר בין ילדות לבגרות. הספר עוקב אחריו מזמן היותו כבן 10.5 ועד בערך גיל 14, שנה לאחר בר המצווה. הוא נקרא על שם מישהו שמת בשואה, הוא לובש מעיל כבד שהוא ירושה מקרוב זקן, הוא גדל בשכונה של עולים חדשים יוצאי אירופה אחרי השואה, והתקופה עליה מדבר הספר היא טרום מלחמת ששת הימים. למרות שהוא מנסה למצוא את הקול שלו, את עצמו, לפרוץ את המסגרת הביתית, אהרון נכשל שוב ושוב. הוא לא מתפתח גופנית, קשה לו לקבל את הגוף היצרי, הוא נרתע ונמשך אליו בו זמנית, וגם רגשית הפער בינו ובין בני הגיל שלו מעמיק. להם יש כבר סימני מין משניים, עניין בבנות. הם סקרניים להכיר את העולם שמסביבם. הם עסוקים באידיאלים, והוא רק רוצה להישאר בעולמות ובמשחקי הילדות, ולהמשיך להיות המנהיג הטבעי של החבורה, אלוף ממציאי ההמצאות, הקוסם הודיני, כמו שהוא היה תמיד כל הילדות שלו. דוקטור דורית הופ זאת חוקרת ספרות שהיא כותבת על אהרון שהוא משתבלל בעולם הדקדוק הפנימי שלו. עוד היא כותבת, הוא מתגלם בחוטי העכביש שטבתה לו אמו, הוא מתנתק מהמציאות הסובבת אותו. ככל שהוא מנסה הוא לא מצליח למזער את קולות הוריו כחלק מתהליך הפרידה הנורמטיבי של גיל ההתבגרות, אלא שהם הקולות מעצימים והולכים עד שקולם מתנשא בחינת רוח אלוהים מרחפת עליו. אחד מהשיאים של הספר של גרוסמן הוא טקס בר המצווה. דורית הופ מתייחסת לפער בין המשמעות הסמלית של הטקס, כניסת המתבגר לעולם המבוגרים, ובין המימוש הקליינפלי שלו. מתואר תהליך הכנות שהתכנון שלו התחיל כבר 1.5 שנה לפני המועד של הטקס, אבל אהרון לא מתפתח, הוא נעצר התפתחותית, ואז שונו התוכניות, ובגלל זה הטקס שונה והפך לטקס ביתי צנוע. כדי שלא יראו כמה הוא קטן ושהוא לא גבה, אמא שלו הינדה קונה לו נעליים מוגבהות וגדולות, סוודר עבה במיוחד וז'קט עם ריפוד בכתפיים. דורית הופ מתייחסת לאחד מרגעי המצוקה של אהרון, בו יוכי, אחותו, נדחפת למרכז החדר, כשהיא מחזיקה מגש נוסף של עוף. אני עכשיו מצטטת מהספר. יוכי באה מהמטבח עם מגש נוסף של עוף, ואמא מיהרה לקחת אותו מידיה. אבל יוכי לא ויתרה לה, ושתיהן צעדו ישר אליו, אל חתן השמחה. תאכל קצת מהפופיקלח, מי שלא יודע יידיש, פופיקלח זה טבור, זה קורקבן. אמרה לו אמא, הם טובים. לא, לא, אמרה יוכי בחביבות, תאכל כנף. אבל קורקבנים יצאו היום כמו חמאה, שכנעה אותו אמא, במאור פנים. גם הכנפיים נהדרות, רחנה אליו יוכי, שהיא מבוגרת ממנו, היא כבר מתבגרת, מנוסה. תראה כמה הם נמסים בפה, הפופיקלח, תחכה בו אמא, הודפת בכתפה את יוכי. אתה מוכרח לנסות את הכנפיים, לחשה לו יוכי, לתוך אוזנו בקול בהול, כקושרת, ועדי הניחוח ירפלו לנגדו את זו כאת זו. ושוב אני חוזרת לדורית הופ, שכותבת לנו. בקטע הזה מנסות יוכי ואימה להעביר את אהרון מבחן חניכה, שעניינו הצטרפות סמלית לשולחן האם היהודייה ודרכה לחברה כולה, באמצעות האבסתו בעוף מהביל. כל אחת מהן נלחמת על אופציה קיומית אחרת. יוכי יודעת איך לחיות בביתה זה. היא יודעת שעל מנת לשרוד במדבר השממה הביתי, עליהם לגדל עלים קטנטנים מקופלים שהיא, האם, לא תשרוף אותם. ורק אחר כך מחוץ לבית אולי יהיה ניתן להמריא לפרוש כנפיים. מול אופציית הכנפיים שמציעה לו יוכי, מציעה אמא לאהרון את הביטחון המצמית של הקשר הטבורי. לאהרון אין הרבה מוצא. אם יבחר באופציה של הקשר הטבורי, יהפוך למהדורה מוקטנת של אבא שלו משה, הכלוא במשמני גופו שפותמו בנחישות על ידי האם.
אם יבחר בכנפיים, יהיה הגורל שלו כגורל פרפר מקונף, שנכרך אל מותו על ידי עכביש הממתין לו בדריכות אמהית. האם קולטת נשמתו של האב בתוך הגוף שלו, שהולך ותופח בזכות תבשילי המעבילים, אבל היא לא מצליחה לביית את האבא לגמרי, כי מבעד לעלי עצי התאנה, שאבא ואהרון מטפחים, מנסים להציל אותו מאיזה כנימה, מופיעה השכנה היפהפייה עדנה בלום. היא מזהה את הפוטנציאל הגלום במשה, ומנסה להתקרב אליו, לפתות אותו להגיע אליה הביתה, לעבודות בית קטנות, ועד לעבודת שיפוץ אצלה בבית. משה מנסה לחזור לחיים דרך אותה עדנה בלום היפה, אבל זה מוביל להתפרצות יצרית אלימה של הרס הקירות הפנימיים של ביתה של עדנה, וסופה, משה האב חוזר אל הפופיקלך של הינדה. כך אהרון מבין, דרך משה, שמי ששואף לצאת מתוך גבולות האם, ואולי אפילו להמריא, סופו להילכד כפרפר על ידי קורי העכביש של האם. בסופו של הספר, אהרון קולט עצמו בתא הקפאה של מקרר נטוש, בניסיון אחרון לעשות את תרגיל של הודיני. אני חושבת שגרוסמן מיטיב לתאר את המורכבות שיכולה להתרחש במצב שבו החרדה של ההורה מפני עצמאות ונפרדות מושלכת על הילד וכובלת את האפשרות שלו להתפתח ולגדול. אהרון נידון להישאר בודד, לא מובן, בושה גדולה להורים שלו, הוא מתכנס ונעלם יותר ויותר לתוך העולם הפנימי שלו, ומסרב להפוך לחלק מעולם המבוגרים. עד כאן גרוסמן. הנושא של נפרדות ועצמאות מעסיק מתבגרים, מעסיק את הסביבה שלהם, אולי אפילו יותר מכל שלב אחר בחיים. למרות שהשלב הזה של גיל ההתבגרות ברור מובחן, אולי יותר מכל שלב פסיכוסקסואלי שפרויד טבע, שעליהם יש לפעמים אי הסכמה אם הם באמת קיימים, אבל גיל ההתבגרות זה גיל מאוד מובחן, ועדיין באופן מפתיע, הכתיבה הפסיכואנליטית על גיל ההתבגרות די מעטה, והתחילה גם מאוד מאוחר, בעיקר אחרי מלחמת העולם השנייה. הראשונה שמתייחסת לגיל ההתבגרות היא אנה פרויד, שהתייחסה לתנודות הקיצוניות במצב הרוח, בהתייחסויות להורה, ככאלה שהן נורמטיביות ומותאמות לגיל. אבל הפסיכואנליטיקאי שהכי מזוהה עם גיל ההתבגרות הוא פיטר בלוס. אני רק אזכיר בקצרה, הוא דיבר על ספרציה שנייה. הראשונה, מזכירה, כתבה עליה מאלר, מתאפשרת בזכות התפתחות מוטורית. בלוס מדבר על ספרציה רגשית, וזה קורה דרך משבר שמאפשר פרידה סופית מההורים הינקותיים ובהמשך אינדיבידואציה. רק בזכות משבר הפרידה יצליח המתבגר לפתור סופית את ענייניו האידיפליים ולהשקיע את האנרגיה הליבידינלית באובייקט זוגי ומיני שהוא לא ההורה. לחשיבה הזו של פיטר בלוס הייתה השפעה עצומה על התפיסה של החברה לגבי מתבגרים ומה נחשב להתבגר, וגם השפעה על העבודה הקלינית והמעורבות של הורים בתהליך הפסיכותרפיה של ילדם המתבגר. בחינוך הדינמי שאני קיבלתי בשנות הלימודים שלי ובתחילת ההתמחות שלי, חלק מהרציונל להמעיט בעבודה עם הורים למתבגרים או לא להתעקש עליה, היה שמתבגרים לא מתלהבים מעבודה שתשלב הורים בטיפול, ושממילא העבודה הטיפולית עם מתבגרים צריכה להתמקד בתהליכי הנפרדות שלהם מההורים לצורך גיבוש האישיות הנפרדת והמובחנת שלהם. בגלל זה לפעמים טענו שעבודה עם ההורים במקרה הטוב חשובה פחות, במקרה הרע יכולה להוביל קשיים בברית הטיפולית עם המתבגר, ועל ההחלטה של המתבגר להפסיק את הטיפול טרם זמנו. אבל אני חושבת, ומי שמטפל בילדים ומתבגרים גם אולי יודע, כמה להורים ולא רק דמויות המופנמות שלהם, יש השפעה וקשר להתפתחות ולפוטנציאל שינוי של הילד הצעיר שלהם וגם של המתבגר. מעורבות ההורים בתהליך הטיפול היא מאוד חשובה, בין המתבגר יישאר לאורך זמן בטיפול, או כפי שקורה הרבה פעמים, המתבגר יעזוב לפני שהטיפול יסתיים, אבל ההורים יוכלו להמשיך בתהליך הזה בעצמם. ואם לרגע נחשוב מה גיל ההתבגרות עושה למשפחה, אז חשוב לזכור שגיל ההתבגרות הוא צומת קריטית התפתחותית, גם ברמה האישית, אבל גם ברמת המשפחה. והרבה מתבגרים מגיעים לטיפול כשלמשפחה קשה לעבור משלב של משפחה עם ילדים קטנים למשפחה עם מתבגרים. בשלב הזה גם המתבגר וגם המשפחה צריכים להתמודד עם כמה אתגרים התפתחותיים ייחודיים.
המתבגר צריך להתמודד עם נושאים של תלות ועצמאות, עם חיפוש הזהות וגיבוש הזהות שלו, הכלה של עוצמות רגשיות ושל מיניות ותוקפנות. אבל גם אנחנו ההורים צריכים להתמודד עם אתגרים דומים. למשל, צריך להגדיר מחדש את גבולות המשפחה. מצד אחד אנחנו רוצים להבטיח נפרדות ועצמאות, מצד שני אנחנו רוצים להבטיח שייכות והמשכיות. זאת אומרת שאני כאימא לא יכולה להכריח את הילד שלי בן ה-16 לחזור עד 9 או ללכת איתי לכל האירועים המשפחתיים באשר הם, אבל אני יכולה אולי לקיים איזה הסכם איתו שבימי שישי כן אוכלים ביחד. כאימא אני צריכה להתמודד עם אפשרות שיהיו לי יותר קונפליקטים עם הבן שלי במשפחה, וגם אני צריכה לזכור שאני כאימא מהווה מודל בוגר ומיני למתבגר שלי. בהמשך אני גם מדבר על עוד אתגר של ההורה ודרך הילד שלו להתמודד עם גיל ההתבגרות שלו עצמו, שהוא פוגש אותו שוב מחדש. כל זה הייתה קצת הקדמה למה שאני אדבר עליו בהרצאה. אז מה שאני רוצה מכאן ובהמשך הדברים שלי זה לקחת את המושג של אוגדן, האובייקט המעברי האידיפלי, ולהתייחס אליו כאופן התמקמות ההורה ביחס לילדו המתבגר. דרך המושג הזה, שעוד מעט אני אציג אותו, וגם דרך חשיבתם של שפירו וזינר וכותבים נוספים, אני רוצה להציע התבוננות על התפקיד ההורה למתבגר, ועל האופן שבו אנחנו כמטפלים יכולים לשלב הורים בתהליך הטיפול של המתבגר. בסוף הדברים שלי, אני רוצה להתייחס לאחת ההתלבטויות שמטרידה הרבה מאוד מהמטפלים למתבגרים, והיא הסודיות והפרטיות בטיפול במתבגר. אני רוצה רגע להתחיל משייקספיר. שייקספיר מבין לליבם של הורים למתבגרים. ובמחזה אגדת חורף הוא משתף בכמיהה שיכולה להיות משותפת להורים רבים למתבגרים. ככה שייקספיר כותב באגדת חורף. טוב לולא נברא מי שנברא אותו גיל שבין 16 ל-23, או לפחות אילו היו הנערים בתקופה זו ישנים להם כבולי עץ, הרי גיל זה לא יצלח אלא לעיבור נקבות וקנטור אבות וגנבות וזוועות. ויש לי הרגשה שהרבה הורים הזדהו עם המשפט הזה. וויניקוט, 350 שנה בערך אחר כך, מצטט את שייקספיר בספר שלו חסך ועבריינות בפרק הנוער לא ינום ולא ישן, ומציע שהפתרון לתחלואי גיל ההתבגרות הוא שאין באמת פתרון. זולת, כך אני מצטטת, שכל נער או נערה מתבגרים, אלא אם כן הם חולים, הופכים בחלוף הזמן למבוגרים. ומוסיף ברוח שייקספיר, יש לשאת את הרעיון של פתרון הדורש זמן, במקום פתרון דרך פעולה מיידית. בימינו ודאי נייחל לכך שבני הנוער ישנו להם כבולי עץ מהיותם בני 12 ועד להיותם בני 20, הוא קצת הקדים את גיל ההתבגרות, ולא בין 16 ל-23, אולם לא ינום הנוער ולא ישן, ומשימתה התמידית של החברה בנוגע לבני הנוער היא להחזיק ולהכיל תוך הימנעות מפתרון כזב, והן מהתמרמרות מוסרנית הנובעת מקנאה בנעורים. חתיכת משפט. וויניקוט אכן מזהיר אותנו מפני הפיתוי של המתבגר למצוא פתרון וכוזב כדי להתמודד עם הקשיים שלו. הוא מציע שעל מנת שהמתבגר ילמד להשתמש במבוגר, הוא צריך לדלג על גופתו של ההורה, זה מילים של וויניקוט, כשעל ההורה לפגוש רצח זה, להתעמת עם המתבגר ולהתלהב עם המתבגר המתלהב מעצמו. כל זאת בתנאי שהמבוגר יכיר בזה שמדובר בהתלהבות של מי שעדיין לא בשל ולא אחראי. הוא מדבר על עימות ממשי ומוחשי שמתרחש על פני מספר שנים עד שהזמן, התרופה היחידה לגיל ההתבגרות, אומר לנו וויניקוט, מביאה את הצעיר לבשלות. וויניקוט מציע למבוגר להיות שם, לא לצפות מהצעיר שיהיה מודע לאי הבשלות שלו, או שיכיר במאפיינים של אי הבשלות. הוא מחדד ומציע שההורים ייתנו לצעירים לשנות את החברה, ללמד את המבוגרים איך לראות את העולם ראייה חדשה ורעננה. כל כך קל לנו להבין את זה על ילדים קטנים. ילד בן 2 שמגלה לראשונה את הגשם, אנחנו מה זה מתלהבים. ילד מתבגר שמגלה את העולם, אנחנו אומרים סליחה, היינו פה קודם. אם המבוגרים הצליחו להיות שם בכל זאת, הם יגלו שהמתבגר והמתבגרת יצאו ממה שוויניקוט מכנה המצב רוח, ועכשיו הם יכולים להתחיל להזדהות עם החברה, עם ההורים שלהם ועם קבוצות רחבות יותר, בלי להרגיש איום של הכחדה אישית. אם לרגע נחזור לארון קליינפלד של גרוסמן, נראה שארון שבוי בקונפליקט בין הצורך לאוטונומיה, שגיל ההתבגרות מציב,
ובין הדרישות הלא מודעות המושמות עליו להתאים את עצמו לצרכים המשפחתיים שמבקשים לשמר את הסטטוס קוו של יחסי המשפחה והאג'נדה שלה. שפירו וזינר במאמר מאיר עיניים, שלדעתי בועז אתה הכרת לי אותו, מציעים שלאג'נדה הזאת, שהרבה פעמים האג'נדה הזאת מייצגת את הצרכים ההגנתיים של ההורים ומעכבת את ההתפתחות העצמאית של המתבגר תוך התכחשות למציאות. ככה מתבגר עלול להזדהות עם דימויים הוריים שהמטרה שלהם היא להפחית את החרדה שלהם במקום לבחון את אלו שלו, של המתבגר. בתהליך הזה מקיימים ההורים והמתבגר קשר שיש בו השלכות הדדיות שמונעות מחרדה מפני אוטונומיה, עצמאות ופרידה. ההשלכות האלה עלולות להניע את ההורה להציע פתרונות למתבגר, כך שההורה ינקה את הבלגן שמשאיר המתבגר, וכך אולי יימנע בלגן חדש. ובאמת בסביבה כזאת שההורה פותר את הבלגן, המתבגר אין לו כמעט אפשרות לגדול ולהתפתח. עוד כמה מילים על גיל ההתבגרות. השינויים הגופניים וההופעה של סימני המין הראשוניים הם אלה שמגדירים את תחילת גיל ההתבגרות. זאת הגדרה מקובלת לתחילת גיל ההתבגרות, ולמרות שיש לי הרגשה שאני מסתכלת על הקהל פה רובנו כבר שכחנו כי מזמן גיל ההתבגרות מאחורינו, כדאי לזכור שזה מעבר מאוד חד מילדות לבגרות. השינויים הגופניים נתפסים כפתאומיים. אני לא יודעת אם אתם זוכרים או זוכרות, אני כבת אומרת את זה, מה זה ללכת לישון בלילה ולהתעורר בבוקר ולגלות, סליחה, שציץ אחד גדול יותר מהשני וזה פתאום גם נורא כואב. זה פתאום, מהלילה לבוקר. אז אני בבת אחת מגלה שמשהו השתנה. זה טריגר פוטנציאלי לעורר חרדה ובעיקר אי ודאות. המתבגר עסוק בשאלות כמו איך יראה הגוף שלי כשאני אהיה גדול, האם אי פעם אמצא אהבה, האם אני אדע לבחור נכון, האם אני אדע לא לחיות חיים משעממים כמו של ההורים שלי. לפעמים זה מתבטא דרך עיסוק בשאלות וטרדות שלנו ההורים נראות מגוחכות ולא רלוונטיות, כמו בטח אף פעם לא יעבור טסט, או הפחד של העולם יהיה בתול או מדוכא. לא מפתיע שחלק מהפתולוגיות שמתפתחות בגיל ההתבגרות סובבות סביב הגוף, סלידה ממנו, ממיניות ופגיעות עצמיות. אבל זה גם גיל של חשיבה פילוסופית, תחושה של ייחודיות, גרנדיוזית, אפילו הדיכאון שלי הוא מיוחד. אבל גם תחושות אלה יכולות לעורר במתבגר בהלה ובלבול. השאלות האלה נכנסות גם למרחב היחסים בין המתבגר וההורים. וזה עלול להיחוות על ידי ההורה כמבטלות את הקיום שלו ההורה ואת מערכות האמונות שלו. בגלל זה הורים עסוקים באופן שעליהם להתמקם בדיאלקטיקה הזו, בה יש תנועה מתמדת בין תלות ונפרדות. עכשיו אני רוצה לעבור לאוגדן. אוגדן מציע שיחסי אובייקט משולשים ראשוניים מתפתחים בהקשרים של יחסים דיאדיים, כשהאם היא בו זמנית האם של הילדה ושל הילד, ובו זמנית אובייקט חיצוני שמתגלה דרך האם. למשל, דרך המבט שלה על הילד שלה. ואוגדן מציע את ההתבוננות ההתפתחותית הזאת כדרך שהילד והילדה יכולים לעבור באופן שהוא לא טראומטי מהאשליה המגוננת של האובייקט הסובייקטיבי, אלא יכולת לחוות אובייקטים כבלתי תלויים בו ובה. אני אנסה להבהיר את זה. יש לנו אמא וילד, ובהדרגה הילד מגלה שיש עולם נוסף שלישי, שהכרה בו מאפשרת אופנות חדשה של התייחסות לאובייקט. זו אופנות שונה איכותית, ואוגדן תוהה איך המעבר הזה מקשר דיאדי לטריאדי נעשה באופן שאינו טראומטי לילד. הוא מציע שאת המעבר הזה עושה האם דרך תיווך המציאות לילד. מטרת היחסים המתווכים היא לאפשר לילד מעבר יותר חלק, שימנע מהילד להקים מערך הגנתי נוקשה שהמטרה שלו להתגונן מכניסה מוקדמת מדי של נפרדות. ואז הוא מדבר על מה שהוא מכנה החזרה הגנרלית, שבה לפני שהילדה מסוגלת ליחסים עם האחר, היא והאם עורכות חזרה גנרלית לקראת המפגש עם האחר. מתוך הביטחון הדיאדי אמא ובת, הילדה רואה בעיני האם את האחר, את האב, וכך המעבר לקשר עם האב לאחר נעשה באופן מתווך. אני רוצה להקריא פה דוגמה לחזרה גנרלית שאוגדן נותן אותה, בציטוט. בתקופת החביון ובגיל ההתבגרות, היחסים האדיפליים המעבריים בין האם לבין הבת משוחזרים במגוון צורות רחב. אחת הצורות הנפוצות של שחזור הוא מסע הקניות שבמהלכו הבת מודדת בגדים, בעוד האם משתתפת דרך הזדהות עם הגבר. באופן בלתי מודע זה הזדהות של האם עם אבא שלה,
ובאיך שהוא התייחס אליה כילדה. האם כגבר מעריצה את הילדה. אביה של הילדה לא נוכח באופן פיזי באותו רגע, אולם נוכח ביותר מבחינה רגשית כמשתתף שלישי במבט של האם. האם במבט שלה אומרת לילדה, אם הייתי עכשיו גבר, הייתי רוצה בך. אבל זה מבט של אימא שמסתכלת לרגע על הילדה שלה, כפי שהאחר היה רואה אותה. וזה מבט מיטיב, אוהב, מעריץ, ולכן ככה אם מטווחת לילדה שלה את החוויה. אני רוצה לעשות תרגום ישראלי או יהודי משהו. בואו נחשוב על אם שהולכת עם הבת שלה לקנות בגדים לבת מצווש. בדרך כלל הבגדים שהבת תמדוד הם קצת יותר נשיים, הם קצת יותר מדגישים את זה שהיא מתבגרת. הבת מודדת בגדים, נכנסת לחדר ההלבשה, ואז יוצאת החוצה להראות לאם. מה שהילדה תראה במבט של האם יכול להיות מאוד משמעותי לאפשרות שלה להבין משהו על איך האחר שהוא לא האם רואה אותה. האם האמא תסתכל עליה במבט מיטיב, במבט טוב, האם היא תסתכל עליה במבט חרד? אני מציעה לקחת את ההמשגה הזו של אוגדן לכל תהליך התפתחותי שמתרחש במהלך החיים, בו ההורה והילד עושים חזרה גנרלית לקראת כל מפגש עם אתגרי ההתפתחות והמציאות. אחד האתגרים הוא גיל ההתבגרות. ההורה בתפקיד המתווך, בתפקיד האובייקט המעברי, יכול להתמקם כמי שמצליח לראות שהבן יצא מהתהליך של ההתהוות והעמימות, שהוא מרגיש כרגע יותר מגובש, בלי להגיד לילד, הכל יהיה בסדר, אתה מתבגר. אבל הוא יוכל לעשות את זה אם הוא יצליח לראות במתבגר את המבוגר שיתהווה ממנו, עוד לפני שהמתבגר מצליח לראות את עצמו מבוגר. האם ההורה יוכל לעשות את זה בלי להגביר את החרדה של המתבגר, או לנסות לפתור אותה מהר ולגרום לו לאמץ פתרון כוזב כדי להרגיע את עצמו והמתבגר? האם ההורה יוכל במבט שלו להעביר מסר למתבגר משהו כמו, אם הייתי עכשיו הנערה שאתה רוצה להתחיל איתה, החברים שאתה רוצה להיות חלק מהם, המפקד שפוגש אותך בטירונות, הבוס שלך בעבודה, אני הייתי בוחר בך. גם אם אתה מבולבל עכשיו, אני אוהב את מה שאני רואה שהתפתח ממך. במצבים שבהם ההורה מתקשה להיות אובייקט מעברי, או לעשות את המעבר בעמדתו ההורית, עלולה להיות חסימה והימנעות מנפרדות ותנועה לקראת אינדיבידואציה. אני רוצה להדגים את זה דרך תומר. זהו מתבגר שעוסק בספורט תחרותי, והוא אומר לי בטיפול, כולם אומרים לי כמה הייתי טוב במשחק היום. שנינו זוכרים כמה היה קשה לו לאחרונה במשחקים ואימונים. המאמן לא הוריד אותי מהמגרש כל המשחק, וכל הזמן קיוויתי שאבא רואה. לרגע הסתכלתי על הקהל וראיתי אותו בטלפון, התחרפנתי. אחרי שנגמר המשחק, אמא באה אליי ואמרה כמה הייתי טוב, אבל גם היא הבינה כמה התבאסתי שאבא הלך כשנגמר. החוויה הזו של תומר היא חוויה חוזרת. הוא זקוק לאישור של אבא שהוא שחקן טוב. אבא שלו בעצמו היה בעבר ספורטאי, שחלם לעסוק בספורט מקצועי, אך שמעולם לא מימש זאת. תומר פנה לטיפול סביב חרדות וחוויה של שיתוק שחש לפני משחק. ככל שהעמקנו להבין, עלתה חוויית הערך מול אביו. בפגישות עם ההורים אני מרגישה את האב חסר שקט, מאוד ענייני ומעורר בי אי נוחות. האמא דואגת מאוד לבן שלה, אבל היא מאוד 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 זהירה ליד האבא. ממה שאבא סיפר לי על ילדותו, אני מבינה שהתבגרותו של האב הייתה מאתגרת מבחינה משפחתית ואישית, והספורט היה נתיב הישרדות וערך עבורו. כשהיה בגיל של תומר היום, פרש האב מספורט בגלל שהמשפחה נקלעה למשבר כלכלי לאחר מות האב, והוא נאלץ לסייע לפרנסת המשפחה. החוויה הזאת של הכאב והפספוס ניכרת בעיקר כשהוא מבטא אכזבה על בנו, אותו הוא חווה כעצלן ומפונק. הנוקשות של אבא מטרידה אותי, ואני מזהה שבדומה לתומר, גם אני מרגישה לא פעם ייאוש כשאני שומעת את האב והנוקשות שלו. במקביל אני מזהה שתומר מסרב לוותר על האפשרות שמשהו ישתנה בקשר ביניהם. הוא מבטא געגוע לתקופות בהם הרגיש הילד המועדף על אבא שלו. התקווה לשינוי מעוררת אצלו צורך לרצות את האב, להגביר את האימונים הספורטיביים, אך כל אלה רק מגבירים את החרדה מכישלון וירידה בתפקוד. אני מבינה שיש פה אנאקטמנט של יחסי האב עם הוריו שלו, שמושלכים על תומר, שבדומה לאבא שלו, שהוא בעצם המתבגר מפעם, הוא מנסה לרצות את צרכי המשפחה ולוותר על החוויה העצמית הסובייקטיבית שלו. בפגישות איתי, תומר מבטא מצוקה רבה שהולכת וגדלה. עולות שאלות של ערך,
משמעות, תחושות אנדוניה והסתגרות. ההבנה הזאת עוזרת לי להתבונן על הרגרסיה הרגשית והתפקודית של תומר כדרך שלו לאותת על צורך בשינוי. אולי כדי לא לשחזר את חוויית אביו כמתבגר, אלא כדי לאפשר לשניהם פתרון אחר. אבל אני מרגישה שתומר מתקשה לעשות את זה ללא תמיכת ההורים. אני מציעה להגביר את קצב הפגישות עם ההורים, נפגשת איתם ללא תומר. אני משקפת לאב שיש אפשרות שהכאב האישי שלו על החלום שנגדע מרחיק בינו ובין תומר ומאמלל את שניהם. אני משתפת אותם בכך שאני מתחילה לדאוג לתומר. ואז בתגובה שלי, וגם קצת להפתעתי, הכעס של האבא מתחלף בחרדה לאפשרות שתומר יתאבד. אני לא דואגת באותה תקופה לאפשרות לסיכון אובדני, וכשאני מנסה לבדוק את זה עם ההורים, אני מבינה שיש משהו שהאב מחזיק בתוכו בכאב עצום. אבא מתלבט כמה דקות אם לשתף אותי בסוד, סוד שלא סיפר לתומר, ואז הוא מספר לי שאבא שלו התאבד. האמא יודעת, האב מתאר בכעס ובבוז שהוא מרגיש כלפי אבא שלו, עליו הוא מדבר כחלש, לא התמודד עם אתגרי החיים, התאבד והרס את החלומות של כל המשפחה וכמובן שלו. הדיבור על זה בפגישה מעורר באבא חרדה, שתומר אולי קיבל את הדיכאון גנטית מהאבא, וגם הוא עצמו, האבא, היה בדיכאון במהלך גיל ההתבגרות, כשהוא נאלץ לוותר על הספורט. אני מתחילה לראות התחלה של התרככות באבא, יש יותר הבנה לכאב של תומר ולסבל שלו. אני ממשיכה עם עוד כמה מפגשים עם ההורים, והם מתחילים להבין שחוסר הביטחון והחרדה של תומר למעשה מעדדים תחושות מוכרות של האבא, ושתומר למעשה מזדהה עם האג'נדה של אבא לתיקון, אבל גם עם חוויה שהוא מאכזב ונכשל. אמא של תומר מתגייסת יותר מוקדם לחוויה של תומר, היא מבינה שהוא זקוק לתמיכה באפשרות שהוא ימצא את הדרך שלו, גם אם זו שונה משלהם, היא מצליחה לתמוך באבא, אבל גם שומרת על תומר ודורשת מהאב שיסביר לתומר את הרקע לצורך שלו שתומר יצטיין. למשל, יספר לו על הכמיהה שלו כילד שנגדעה, על החלום להיות בספורט תחרותי, ושהיא גם ידבר איתו על אפשרות בחירה עצמאית משלו. יש עוד רגיעה, בעיקר אחרי שהאבא ותומר מצליחים לדבר ביניהם. אני ממשיכה עם הפגישות עם ההורים, אבל עכשיו גם תומר מצטרף. באחת הפגישות אבא של תומר אומר לתומר שהוא גאה בו על זה שהוא הרשה לעצמו לרדת לקבוצה פחות תחרותית במקום לענות את עצמו. תומר נושם, ואני מרגישה שהוא מתחיל להשתחרר מהעול שמונח על כתפיו. לבקשת האב נושא ההתאבדות של הסבא לא עולה, אני כמובן מכבדת את זה. אבל אני מרגישה שדרך העבודה שהאב עושה על ההורות שלו, הוא מצליח גם להתחיל לפרום את הקשר הסבוך שעשה בין אביו ובין בנו, בין קשיי אביו ובין מערכת היחסים המורכבת שיש לו עם בנו, וכך אולי להתחיל לאפשר לתומר דרך התפתחות משלו. כשעבדתי עם ההורים של תומר, יכולתי לזהות כמה קשה לתומר למצוא את הדרך שלו כשאבא, שהוא מאוד מעריץ, לא מצליח לעשות את המעבר בעמדה ההורית שלו ולהתמקם בעמדה מעברית בקשר איתו. זה גרם לכך שמטשטשת התפיסה של האבא את עצמו ואתו של תומר. מה שתומר פוגש במבט של אבא זה את האכזבה ואת החרדה מפני המפגש שלו עם עצמו ועם הרצונות שלו, ולא את המבט שמתווך לו את המפגש עם אתגרי הגיל באופן שהוא לא טראומטי, כפי שאוגדן מציע. אני רוצה להוסיף שהיכולת של המבוגר, ההורה, להתמודד עם האתגר הזה של המתבגר שמחפש את עצמו, מאפשרת גם למתבגר להשאיר את טביעות האצבע שלו על ההתפתחות של ההורה, מהורה של ילד להורה של מתבגר ובמעבר להורה של מבוגר. במובן הזה, מה שקורה פה הוא תהליך אינטרסובייקטיבי, שבו ההורה יוצר את המתבגר שיהיה בעתיד מבוגר, והמתבגר יוצר את ההורה למתבגר ולמבוגר שיהיה. בתהליך הזה המתבגר יכול לרכוש תחושת בעלות על הייצוגים הפנימיים של ההורים שלו, להרוויח אפשרות לגדילה, וגם התמודדות טובה יותר עם תחושת הבדידות של הגיל הזה. רק שנייה, סליחה. ועכשיו אני רוצה להגיע לחלק האחרון של הדברים שלי. אני רוצה להתייחס להתמקמות של ההורה של המתבגר ושל המטפל בתוך אחת הדילמות היותר נפיצות של טיפול במתבגרים, וזה נושא הפרטיות והסודיות. אבל בשביל זה אני רוצה לרגע ולהתמקד בהורים ולרגע לשים את עצמי ואותנו בנעלי ההורים. להיות הורה למתבגר זה לפגוש את גיל ההתבגרות שלי.
על קשייו ורגשיו. גם אני הייתי פעם בפרשת הדרכים הזאת מול הוריי, מול עצמי, וכרגע דרך ילדי המתבגר אני פוגשת שוב את מה שאולי הקפאתי והחבאתי מעצמי. אני כאימא דואגת לנפש של הילד שלי שנמצא בתקופה סבוכה, מיוסרת ומבולבלת. אני רוצה שהילד שלי יעבור את הגיל הזה טוב ממני, וכך אולי גם אני אוכל לעשות תיקון להיסטוריה שלי. אולי אני חוששת מהנפרדות שלו ממני. לפעמים אני גם מקנאה בו, בצעירות שלו, במיניות שלו, בסקרנות שלו לגלות את החיים ובתעוזה שלו לעמוד על כך בתוקף. לפעמים, דרך נקודת המבט של הילד המתבגר שלי, אני תוהה על הבחירות שלי בחיים, על משמעותם. האופן בו ההורים פתרו את גיל ההתבגרות שלהם ואיבדו את היחסים עם ההורים שלהם ישפיע על ההתמודדות שלהם כעת כהורים למתבגרים. הרבה מההורים שהיו בעצמם מתבגרים האמינו שהם יהיו הורים אחרים לילד המתבגר שלהם, מי שהיו ההורים שלהם עבורם. לפעמים זאת אלה הבטחות שנתנו לעצמנו בגיל ההתבגרות. אני לא אהיה כמו אמא שלי. אבל לפעמים זה מתנפץ לנו בפנים אחר כך. ואז הילד המתבגר שלנו הולך למטפל, מספר לו דברים על ההורה, על עצמו, ולהורה זה יכול להיות מאוד מאתגר וקשה. טיפול משפיע על המתבגר, מעורר בתוכו שיח רגשי, מעודד נפרדות, בעל פוטנציאל לעשות שינוי בקשר בין ההורה ובינו, במשפחה שלו, בהורים עצמם. אצל חלק מההורים זה מעורר צורך להיות שם, כדי להבין יותר טוב, אולי כדי לשמור על הילד שלהם, על עצמם, אולי כדי שהמטפל ישמע שהם לא כל כך נוראים, וגם כדי להבטיח שבכל זאת האג'נדה שלהם, שלעתים הם לא מודעים אליה, לא תתפוגג. לפעמים הורים גם רוצים להיכנס לחדר הטיפול כדי להבין את התהליכים שעוברים עליהם מול ההתבגרות של הילד שלהם. האפשרות שההורים יהיו חלק מהטיפול, לפעמים בפגישות משותפות עם הילד, לפעמים בנפרד, יכולה לאפשר את השינוי בקשר שיאפשר צמיחה גם שלהם וגם של המתבגר. וכאן צריך לדבר על מה עושים עם הסודיות, או כמו שאני מעדיפה לקרוא לזה פרטיות המתבגר. שנייה, סליחה. ההבחנה בין פרטיות וסודיות מאוד חשובה. ויניקוט דן בה כשהוא מתייחס לאינקומוניקדו, אני הלא מתקשר, שיש להשירו לא ננגע. הגרעין של העצמי האמיתי. שם ניצאת הפרטיות, אפשרות להיות אני. כשהפרטיות נפלשת, יש צורך להגן עליה באמצעים של תגובת נגד. כנגד סביבה שכשלה. לאפשר את הפרטיות ואת האפשרות הבריאה לבחור בחוסר קומוניקציה. כשאנחנו לא עושים הבחנה בין פרטיות לסודיות, אנחנו המטפלים נחשפים לקאונטר טרנספרנס בו אין תנועה, אין אפשרות לחקור את העולם הפנימי, אין משחק, ואני חושבת שלא יכול להתקיים טיפול. אני רוצה להביא דוגמה. גיל בן 16 מבקש מהוריו טיפול כדי להתמודד עם סוגיות רומנטיות, אבל כבר בפגישה הראשונה מספר למטפלת שיש לו חרדות מהצבא, עליהם הוא לא משתף את הוריו, והנושא הרומנטי כביכול לא מגיע בכלל לטיפול. הדוד שלו מצד אמא שלו נהרג במהלך השירות הצבאי, ושמו של גיל, שהוא בן בכור במשפחה הזאת, ניתן לו בהשראת שם הדוד. האם מתארת שמרגע שנודע לה שהיא בהיריון עם בן, החלו בחרדות לגבי הצבא. שאלת השם שנתנה לבנה העסיקה אותה מאוד, אבל שביטאה את הדילמה שהייתה עסוקה בה. הרצון לשמר ולהמשיך את שמו של אחיה, אבל בו בזמן גם הצורך להרחיק את גורל אחיה מזה של הבן שלה. זה טיפול שמובא אליי להדרכה, והמטפלת של תומר מביאה את התחושה שלה שגיל נמצא בקונפליקט דומה. הוא רוצה ללכת ליחידה קרבית. תוהה אם זו הציפייה של ההורים שלו או של החברה ממנו, לפעמים גם מפנטז על מות גיבורים, אבל בו בזמן מתלבט האם מסוגל להחזיק נשק, משתעשע בסרבנות על רקע פציפיזם, ושוקל אם להוסיף כשם אמצעי את שמו המקורי של דודו. אמא של תומר מבקשת להיפגש עם המטפלת כדי להבין מה קורה לו שהוא כזה בונקר. גיל לא מעוניין שהיא תפגוש את הוריו, חוץ מפגישה אחת בתחילת הטיפול שהיא חלק מהחוזה הטיפולי, ומסביר זאת בכך שהוא זקוק למקום הזה נטול הורים. המטפלת מכבדת את הבקשה ומניחה שמרגע שיהיה לו יותר אמון בה ובטיפול, הוא יאפשר מפגשים משותפים איתה או לכל הפחות שלה איתם בלעדיו.
אבל גיל מתמיד בסירוב, והאמא מתחילה להעביר למטפלת מסרים. למשל, מתקשרת כמה פעמים כדי לברר אם היא חייבת תשלום או איך להעביר את התשלום, למרות שכל זה סוכם כבר בחוזה הראשוני. בהמשך היא כותבת לה הודעות וואטסאפ שמבקשות לברר מה קורה עם גיל. בפגישות איתו המטפלת שומעת על הקשיים שחווה מול אמא שלו, על הרצון שלהם שיתגייס למודיעין או לפחות יחידה קרבית יותר לייט. האמא מתאמצת להפעיל עבורו קשרים לאור זה שהיא עצמה אחות שכולה. היא גם כל הזמן מנסה לקבל ממנו מידע. ביחסי העברה שלה מטפלת מזדהה עם התחושות של תומר, ובנימוס אבל גם באסרטיביות מבהירה לה שכל עוד גיל מבקש היא תכבד את החלטתו לא לשתף אותה בתכנים שעולים בטיפול ולא להתעקש על פגישות משותפות. תומר מספר למטפלת שהוא מתרחק מההורים, מסרב לאכול גרי, את המרוחות. גרי, סליחה שנייה. גיל, את אומרת תומר וגיל, סירוגין? כן, אמרתי תומר? אז אני מדברת על גיל, סליחה, כן, טוב שאתה כן, כי זה מתקן אותי. מתערבב מדי פעם, אז רק כדי שיהיה ברור סליחה, שאנחנו מדברים סליחה, על גיל. אני עוד כנראה ב-attachment לתומר, כן. טוב, אז אנחנו כן, מדברים על גיל, אוקיי? גיל, טוב כן, שאתה כן, מתקן אותי, כן. סליחה. אז היא מזדהה עם התחושות של תומר, ובנימוס ובאסרטיביות מבהירה לה שכל עוד, נכון, כתבתי גיל במקום תומר, אה, כתבתי תומר במקום גיל, סליחה, אני מאפסת גיל, אוקיי? זו טעות שלי. היא תכבד את החלטתו לא לשתף אותה בתכנים שעולים בטיפול. גיל מספר גיל, למטפלת שהוא מתרחק מההורים, מסרב לאכול איתם ארוחות, שהפסיק לקחת מהם דמי כיס. ההורים נלחצים, מאיימים להפסיק את הטיפול, ואימא מתחילה לכתוב הודעות נמרצות למטפלת. אצל המטפלת מתעוררת דאגה שהטיפול ייפסק בלחץ ההורים, ובכלל משהו בגיל מתחיל להדאיג אותה. באותה תקופה מודרכת מטפלת גם במתבגר אחר שנמצא לפני גיוס לשירות קרבי. כשהיא מדברת עליו, אני מזהה אצלה בעברת נגד הזדהות עמוקה עם חרדות האם מפני גיוס. זה לא קורה עם גיל, ואני ממש מופתעת לאור זה שגיל הגיע לטיפול ויש כזאת טרגדיה משפחתית של אובדן. אני מנסה לשאול אותה מה קורה פה. ואנחנו מבינות שיש לה הזדהות עם גיל, אפשר לקרוא לזה הזדהות השלכתית תואמת, שלא מאפשרת לשמוע קולות אחרים. ואז אנחנו מנסות לבחון את הבחירה שלה, בשם החיסיון והפרטיות, לשתף פעולה עם בקשתו של גיל, לא לפגוש את ההורים, כשבפועל היא יצרה פה מעין קנוניה עם חלקים נוקשים שלו, שפוגעים גם באפשרות הבחירה שלו. היא הולכת עם זה לטיפול בגיל, ומשתפת אותו במחשבות שלה. הוא מספר לה שהוא מזניח כל דבר שקשור לצבא, מתעלם מזימונים, נרשם לכושר קרבי ולא מגיע, וגם לא מקדם אפשרות של הליכה למכינה, בדומה למה שרוב החברים שלו עושים. המטפלת משקפת לו שגם בטיפול הם כמעט כבר לא מדברים על ההתלבטויות שלו סביב הצבא, אלא בעיקר עוסקים בחוויות שלו מול אימא. היא משקפת לו שהרחקתה של האם משרתת אצלו גם ניסיון להרחיק את סיפור המוות של הדוד ממנו. הוא בתגובה אומר שהוא מסתכל בסיפורים בהם ילדים שנקראו על שם אנשים שמתו בצבא נפטרו בנסיבות דומות, ובפעם הראשונה אפשר להתייחס לכמה הוא מפחד מללכת לצבא. הוא מסכים לקבוע פגישה משותפת עם ההורים, מפגש קשה, טעון, כואב, הוא מאפשר לעצמו לכעוס ולגלות חרדה באופן גלוי כלפי ההורים שלו. בפגישות הבאות, המטפלת, ההורים וגיל מנסים לסרטט גבולות חדשים לקשר שיאפשרו גם חוויה משותפת של כאב, חרדה ואשמה לצד נפרדות. הטיפול הפרטני נמשך לצד פגישות עם ההורים. עכשיו נושא הצבא והבחירות שמתלבט בהן ממלאים את רוב הפגישות ומחליט ללכת למכינה. הטיפול מסתיים. לקראת הגיוס הוא מתקשר למטפלת ומספר לה שהחליט להוסיף לעצמו שם שני בתוכו נמצאים האותיות ח' וי' חי. וגם אימא שלו מתחילה טיפול לעצמה. דרך ההדרכה על הטיפול בגיל הבנתי את אותם מצבים בהם ההצדקה לפרטיות ממסכת ליקוי או שבר עמוק ביחסים שמונע תנועה של המתבגר ותנועה בקשר בינו ובין ההורה. דבר דומה קורה במצבים בהם עולה סיכון ממשי לבריאות הגופנית והנפשית של המתבגר, שדורשת מאיתנו עמידה מול המתבגר ודרישה להפרת סודיות כדי לשמור על החיים. אני רוצה להזכיר גם שני כותבים פסיכואנליטיקאים, נוביק ונוביק, הם עובדים עם מתבגרים, הם מציעים לעשות הבחנה שמזכירה את זו של ויניקוט בין פרטיות וסודיות,
והם מחדדים שפרטיות מתייחסת לחיים מנטליים, וזו זכות הקיימת ביחסים הדדיים ומובחנים שיש בהם כבוד הדדי. בסודיות יש עוינות, יש בה קונוטציה של שימוש במידע כנגד האחר, ולכן הם מציעים לעזור להורים ולמתבגר להבחין בין החקירה של העולם הפנימי של המתבגר והעולם הפנימי של ההורה, ובין סודות שמשרתים צרכים הגנתיים של ההורה ושל המתבגר כדי לעכב נפרדות ושינוי. ההבחנה בין השניים מאפשרת לעשות עבודה גם עם המתבגר וגם לעזור להורה להתמקם באופן אחר שיאפשר למתבגר לעלות על מסלול יותר טוב של צמיחה. אני בעצם רוצה להציע את המילה פרוזדור כדי להתייחס למעבר הזה בין החדר הפרטי של המתבגר ולזה של ההורה, ושם צריך לדעתי להתמקם ההורה. כדי שזה יתאפשר, אנחנו צריכים להכניס את ההורה, ואז יוכל להתקיים התהליך האינטרסובייקטיבי הזה שבו ההורה יוצר את המתבגר והמבוגר שהוא עתיד להיות, והמתבגר יוצר את ההורה העתיד להיות שלו ושל המבוגר שיתהווה ממנו. ואם אני חוזרת אלינו המטפלים, נשאלת השאלה מה התפקיד שלנו בתהליך הזה, האם גם אנחנו במבט שלנו נוכל להעביר את המסר להורה ולמתבגר שאנחנו מזהים את ניצני התפתחות הקשר שלהם לקשר בעל איכות חדשה, האם אנחנו נוכל להיות אובייקט מעברי לדיאדה הזאת? אני יודעת שאני לא נוגעת במצבים מורכבים שבהם כניסת ההורה לחדר יכולה להיות פוגענית, זה לא לכאן. אני רוצה לסכם את הדברים שלי. התהליך האינטרסובייקטיבי הזה בו הילד והמתבגר בונה את ההורים שלו כהורים למתבגרים, וההורים בונים אותו כמתבגר ומבוגר לעתיד, הוא חלק ממה שאני מבקשת להעיר כמטפלת במתבגרים. אבל בשביל שהתהליך הזה יתאפשר, יש צורך שהמתבגר וההורים יצליחו לעשות עמימות והתהוות שמרכזיות במיוחד בתקופת ההתפתחות הזו של גיל ההתבגרות. ההורה נמצא שם, רואה את הבלבול, רואה את הקושי, אבל הוא יכול יותר מהמתבגר אולי לראות את המבוגר שיתהווה מהילד שלו, עוד לפני שהמתבגר רואה את זה בעצמו, בלי להאיץ בו, אבל עם סקרנות להכיר אותו ואת מי שהוא יהיה. בתהליך הזה יש גם מהרב דוריות, כי ההורה דרך ילדו המתבגר פוגש את עצמו שהיה מתבגר, את מערכת היחסים שלו עם ההורים שלו עצמו, שהם היום רואים אותו ואותה אבא ואימא למתבגר, והם סבים לילדם. באותו האופן בתהליך הזה, גם המתבגר לומד משהו להורים שלו, היחסים שלהם עם ההורים שלהם, והשינויים שעברו ועוברים ועוד יעברו. התהליכים האלה ילוו באיזשהו אופן את הטיפול במתבגר, במפגשים שיהיו למטפל עם ההורים, יחד או בנפרד למתבגר. לסיום ציטטה שמיוחסת למארק טוויין, לא מצאתי לזה אישור בכתביו, אבל משהו מהציטטה הזאת מבהיר משהו מהאפשרות של ההתפתחות הקשר בין הורה לילדו המתבגר. כשהייתי ילד בן 14, אבי היה כל כך בור שלא יכולתי לסבול שיש לי זקן בסביבה. כשהייתי בן 21, נדהמתי כמה דברים למד האיש הזה ב7 שנים בלבד. תודה רבה רבה רבה. וואו, יארי, תודה רבה רבה. פתאום הפרדוקס נהיה פאזל מורכב כזה, או לפחות איזו דיאלקטיקה שעושה סנס. כן. אז המון תודה על עושר של מחשבות. אני יודע שאצלי כבר בראש רצות הרבה מחשבות ושאלות. אנחנו אחר כך תנשמי, תנוחי, תשתי מים, אנחנו נמשיך אחר כך ונעבור לדרור. דרור פה, כן. דוקטור דרור אורן, פסיכולוג קליני וחינוכי מדריך, מייסד ומנכ"ל משותף של עמותת אמפתיה, ומפתח מודלים לעבודה טיפולית עם הורים והורות. בבקשה, דרור. אז ערב טוב, וקודם כל תודה רבה בועז על ההזמנה, ויארי על המאמר ועל הרעיונות שהוספת ושאת מעלה. בעצם במאמר ובהרצאה, את הצלחת לסרטט ולהעיר את הצורך לשתף את ההורים, לפעמים כאשר מטפלים במתבגרים. ואני שמחתי מאוד לראות ולקרוא את החיבורים האלה ואת היופי שבהם, בין התיאוריה לבין ההסתכלות על ההתבגרות ועל המתבגר ועל ההורים ועל הטיפול בהם. בהתדיינות הזאת שלי, אני אנסה להתייחס לנושא מנקודה נוספת, ולהראות מהמצבים שבהם מאחורי הפנייה או ההפניה של מתבגר לטיפול, עומד קונפליקט או קונפליקטים לא פתורים, של הורה אחד או של שני ההורים,
קונפליקטים שיכולים להיות התבגרותיים או אחרים, וההסתכלות הזאת, ההבנה הזאת, יכולה להרחיב את נקודת המבט שלנו כמטפלים, מטפלים במתבגרים, שלא תמיד להתמקד אוטומטית בטיפול במתבגר, ולשקול את האפשרות להתמקד דווקא בטיפול בהורה, או לשאוף להחזיק בנקודת מבט אינטגרטיבית וגמישה, שאנחנו כמטפלים משחקים במרחב של אפשרויות מעשיות, בטרם אנחנו ננקוט עמדה שמתמקדת, באופן שגם עלול להיות מפצל, בעבודה עם המתבגר, בהפרדה מהוריו, ואני אנסה להראות דוגמאות קליניות ותיאורטיות שמבארות את התפיסה הזאת. אני אתחיל בשיר שאני אוהב הרבה מאוד שנים, ומתחבר אצלי לעבודה עם מתבגרים באופן ישיר, והשיר נקרא אפר. אבל השימוש שרטוש עושה בשפה הוא שימוש מאוד עשיר ומורכב, והמילה הזאת היא למעשה מופיעה במשמעות של רצועת בד, שמכסה את העיניים במשחקים מבחינה ספרותית, ומסווה על העיניים לשם התחפשות. אפר. אני כבר גדולה ואני מתאפרת. פעם, כשלא ידעתי להתאפר, עשיתי פרצופים. לא אהבתי לעשות פרצופים, אבל אני אוהבת להתאפר. ורטוש מדבר על ההבחנה בין הילדות להתבגרות, דרך המעבר מעשיית הפרצופים לאיפור, ואנחנו נסתכל על זה באופנים של הדברים, הנקודות שאני אעלה. טיפול קלאסי במתבגרים, כמו שכולנו יודעים, מניח שתהליך ההתבגרות מערב התמודדות עם שינויים מיניים, הורמונליים, פיזיים ושכליים, פנימיים וחיצוניים, שלוקחים חלק ומעורבים בפיתוח הזהות למרכיבים שלה. לשם ההתמודדות עם השינויים הללו ובדרך לעיצוב האינדיבידואליות במונחים של שטרנברג, ולמציאת המקום שלך בחברה ועם עצמך. ובשביל התהליך הזה המתבגר זקוק למרחב משלו ולהבדיל את עצמו מהוריו. ואכן בלוס שאמר רק באמצעות קונפליקט תושג בגרות, יחד עם כותבים רבים שהוזכרו גם כמו אנה פרויד, וויניקוט ואחרים, התוו דרך טיפולית עם מתבגרים, שאולי מקדשת אפילו את הנושא של הנפרדות והאינדיבידואליות, ועושה הפרדה בין הטיפול בילד המתבגר לבין ההורים. אחד הציטטות שאני הרבה פעמים נותן בקורסים בטיפול בילדים, זה מהספרים של האנליזה של הילדים, שאומרים, למשל בשפה של סמירנוף, העבודה עם ההורים יכולה להיות חשובה ביותר. ואז הוא ממשיך וממשיך וממשיך ואומר, נשלח אותם לאנליזות משל עצמם. והמקורות התיאורטיים והקליניים שעיצבו חלק גדול מהקונספציה הזאת, התבססו על דגש של פיתוח זהות מתוך נפרדות, כמסמנת צורך במרחב גדילה אחר. השאלה היא, עד כמה ומתי אפקטיבי פיצול כזה, בהתחשב בסביבת חייו המיידית של המתבגר, באישיות של ההורים, ביחסים, במודלים ובקשרים. יארי הציג המצבים שבהם יש צורך לערב את ההורים באופן משמעותי בטיפול במתבגר, ומהמורכבויות ומהאתגרים שכרוכים בכך. אני אקח את הנקודה הזאת ואשאל, האם להכניס את ההורים לחדר הטיפול כמטופלים, ואיך מבחינת ראייה נוספת להכניס את המתבגר לתמונה. זאת אומרת, בדיאלקטיקה הזאת מבחינתי השאלה מתבגר הורה יחסים היא שאלה פתוחה. ואני אתן דוגמאות שקשורות לקליניקה ודוגמאות שקשורות בעצם לתפיסות שעומדות מאחורי הדברים. ואני רוצה להתחיל רגע מהנושא של הקונספציה לגבי ההתבגרות, שכמו שנאמר היא הקונספציה המקובלת כבר מתקופת מלחמת העולם השנייה ואילך, וגם מורטון צ'טיק ואריקסון ואחרים כמו בלוס הדגישו את הנושא של בניית זהות שמעורבת בסערה. יותר מכך, היו כותבים שהרחיבו ועשו טיפולוגיות שקשורות להתבגרות, ודיברו למשל על הסבר של שיעבוד זהות מאריקסון למרסייה ולגיליגן, והניחו
שהשינויים האלה הפנימיים, שהם שינויים משמעותיים, תמיד מוליכים למשבר. בפועל שאנחנו מטפלים במתבגרים, אנחנו מגלים שלא תמיד נמצא לו זכר, ואנחנו גם נזכרים שלמעשה, אם אנחנו משתמשים רגע במושג של הצייטנינג, רוח הזמן, והזוויות השונות שלה, ההגדרה הזאת שאנחנו נשענים עליה, שאנחנו מדברים על התבגרות, היא תלוית רוח ותלוית תקופה ותלוית חברה, והיא ברוח הקשר של תרבות אינדיבידואלית מסוימת, שרואה בהתבגרות סוג של אינדיבידואציה שנייה, ברוח יחסי האובייקט, אבל בפועל חלק גדול מהמטופלים שלנו לא מתאפיינים במהלך שכזה. אז זאת שאלה אחת, ואנחנו הרבה פעמים רואים שמתבגרים מגיעים לטיפול, ולפעמים הקושי עם ההתבגרות שלהם, סביב תמה, רגש או התנהגות, היא של ההורים שלהם, לא פחות, ואפילו יותר מאשר שלהם, כמו שציינה יארי, אני ארצה להרחיב את הנקודה הזאת, הקושי יכול להיות קושי של ההורה, שמושלך, מובא, מבוטא בתוך מערכת היחסים. דבר נוסף, הוזכר פה העניין של גיל ההתבגרות, כתקופה שמתחילה עם ניצני ההתפתחות המינית, כמו בספר הידוע, פעם התייחסו להתבגרות כאל תקופת חיים מ-12 עד 18. היום יש הרבה מאוד כותבים שטוענים שהסימנים מתחילים הרבה קודם, ולפעמים ניצני ההתבגרות או טרום ההתבגרות, המקור שלה הוא חיקוי חברתי, מה שבלשונו של רטוש נקרא האיפור למיניהו. והיום לא אחת אנחנו מתייחסים לתהליכי התבגרות כמתחילים בגילאי 9 עד 11 ומסתיימים בגילאי 25 עד 30, ההתבגרות המאוחרת, המודל האיטלקי של האיש שנשאר בבית כמעין ילד מתבגר בגיל 28. אבל הנושא הזה של רוח הזמן וההסתכלות על היעילות של הטיפול, וההסתכלות על מה זה טיפול במתבגרים ומה יכול לעבוד בצורה יותר אפקטיבית, היא לא רק נכונה לגבי המושגים ולגבי ההבנות ולגבי שינויי ההתבגרות ברוח הזמן, היא גם נכונה במרחב של אופן הפעולה שלנו כמטפלים, ובעניין הזה אני מציע שאולי לא נכון להסתכל דיכוטומית על המרחב הנפרד שלכאורה המתבגר תמיד צריך, ולשקול את זה מחדש. והדילמה מבחינתי, האם ומתי צריך קודם כל להתמקד במתבגר, ומתי בהורים. וביתר דיוק, האם לא תמיד נכון להתחיל בהורים, ולראות האם להישאר איתם בתהליך התחלתי, לעבור להתמקד בנערה או בנער, ביחסים, או בטיפול משולב. הבסיס המשותף, אם אנחנו יוצאים מתוך בסיס שאומר, שטיפול במתבגר, ותכף אני אראה את זה דרך דוגמה של כניסה לסטינג, הוא טיפול שעוסק במתבגר בגלל עצם הפנייה, יכול להיות שזאת איזשהו סוג של בחירה של אופנות של טיפול מתוך פיצול. מתבגר או מתבגרת, כל מקום שאני אגיד מתבגר או מתבגרת, אם אני לא מייחד, אני מתכוון לשני המינים, יכול להגיע או להיות מנותב או להישלח לטיפול עקב קושי ישיר של ההורים שלו, שלהם איתו, ולאו דווקא שלו עם עצמו ועם העולם. ומשום כך, התבוננות שמתחילה מהמתבגר, באופן כמו אוטומטי, יכולה להביא להפשטת יתר, ואפילו לאלמנט של צמצום. ואני אתן לזה דוגמה, שאני רואה אותה בכניסה לסטינג, בחלק מהמקומות שטיפול במתבגרים זה עיסוקם. שאני מגיע לתחנה, ולתחנה טיפולית, ולעסוק בטיפול במתבגרים, אחת השאלות הראשונות שלי לנציגים מהתחנה, זה לגבי נהלי העבודה והסטינג ודרך קבלת המטופלים והמודל המכוון, כמייצג בעצם את החיבור בין התיאוריה להתערבות. והדוגמה הקלאסית שאני מקבל בתחנות טיפוליות, שיש אשת צוות בחירה שפוגשת את ההורים למפגש אחד, זה גם נאמר מקודם, ואני אגיד בסוגריים שאני מבחינתי החוזה שלי עם הורים הוא תמיד כמה מפגשים, בטרם אני יכול להחליט מהי הצעד הבא ואו להציע חוזה טיפולי, ואחרי מפגש אחד של חברת צוות בחירה, את המתבגר רואה חברת צוות אחרת, שמחליטה אם את הטיפול בו היא תעשה או היא תפנה אותו לחברת צוות אחרת. ואז נוצר מצב שחברת הצוות שמטפלת במתבגר, מקבלת את הרקע מהראשונה, ואחרי כמה פגישות פוגשת את ההורים של המתבגר. הדבר הזה יוצר למעשה מצב שבו גם הברית הטיפולית וגם הקשר מתבססים קודם כל עם המתבגר. ההורה נותן את הרקע,
פוגשים אותו, מתרשמים מההורים ואולי מהדינמיקה ביניהם וההיסטוריה שלהם, אבל הדגש הוא הדגש האוטומטי על המתבגר. והסטינג הזה של המופרדות, לתפיסתי, יכולה אולי לשרת את המרחב של האינדיבידואציה, אבל עשויה באותה מידה לפספס את הצללים ההוריים, למשל במונחים של מננזו, אספסה, וגם במונחים של השחזורים ההוריים, במונחים של מינושין, של גמפל ושל אחרים. ואני רגע רוצה להדגים את זה בדוגמה שמאוד העירה לי את הנקודה הזאת לפני שנים רבות, לא נגיד כמה. אני עבדתי בתל אביב עם נערים ונערות שהם היו באוכלוסיית מצוקה, נושרים ממסגרות, שהיו בעצם במסגרת חינוכית טיפולית שיקומית שהייתה מעין מפלט אחרון, למנוע התפתחות לא מסתגלת ברבדים שונים, וניסתה לנתב את המתבגרים האלה, שהיה להם היסטוריה של כישלונות, היסטוריה אישית, תפקודית, חברתית קשה, להשתייך למסגרת, שהם ירכשו אולי מקצוע, ויקבלו מקום תומך, מקום מלווה, מקום שבעצם נותן להם גם לפגוש מבוגרים אחרים. אחד הנערים, מתבודד, מתנהג מוזר, אני זוכר שתמיד הוא בלט בחצר, כי הוא היה מגיע עם קסקט קבוע, ומשפיל את מבטו, ויום אחד עולה שכבר שבועיים לא רואים אותו בבית הספר, וברור של הרקע הזה מעלה שהיה איזשהו עימות עם ילד אחר, והנער האחר העליב אותו, הוא דחף, הגיב בתוקפנות, ומאז הוא לא מגיע למסגרת. העובדת הסוציאלית ואני, במאמץ אחרון, מבקשים לנסות לקבוע ביקור בית, והאימא של אותו הנער מביעה חוסר אונים, לצד רצון שיהיה במסגרת ולא ינשור, ומזמינה אותנו לבקר בבית. אנחנו מגיעים לבית דל, שאחד הדברים שבלטו מאוד בסביבה, זה שבבית לא היה שום קישוט, קירות ריקים לחלוטין, בצורה שהיא צורה קיצונית, והבגדים של האמא היו מפוזרים בכל הבית, על הרהיטים, על המיטות, על כל חפץ אפשרי. היא סיפרה לנו שהבן שלה הוא כל עולמה, היא מגדלת אותו לבד שנים, והם חיים בבית שניהם. גם הוסיפה שיש לה בני זוג לא קבועים, והתלוננה שהבן שלה מבטא קנאה כלפי גברים שהיא יוצאת או מביאה הביתה. היא הוסיפה וסיפרה שעד לא מזמן היא חילקה את המיטה עם הבן שלה, בימים שהיא לא חילקה אותם עם בן זוג, והיא עשתה שינוי בזמן האחרון. הנער כמובן לא נמצא בבית, כי הוא סירב להשתתף, או יותר נכון נמנע מלהשתתף במפגש, והאמא מדברת בלגלוג שהיא מתארת איך הוא מקנא בבני הזוג שלה, וכמה קשה לה התובענות שלו. היא אומרת, הוא לפעמים ממש מתנהג כתינוק. ואנחנו יושבים סביב שולחן האוכל בבית, והדבר הבולט בבית זה שבחדר המרכזי יש מיטה גדולה, ומול המיטה הזאת יש מעין וילון חרוזים, שמפריד בין המיטה שלה למיטה שמופנית מול המיטה שלה, וזאת המיטה שבזמן האחרון הנער יושן בה. משהו באווירה כמובן, אתם יכולים לזהות במה שאני מתאר, הוא מאוד אינססטואלי, ושאנחנו יוצאים שנינו עם תחושות קשות, ואנחנו חושבים לעצמנו על האופי הסימביוטי של הקשר שנגלה לפנינו, ותחושת האנמש והקושי בנפרדות על החלקים השונים, הצרכים שלה, הצרכים שלו, וההתמודדויות המציפות שאיתם הוא חי, ואני חושב לעצמי על הנער הזה שמסתובב עם הקסקט בחצר המסגרת, וכמה הוא מוצף ממה שקורה אצלו בבית בכל הרבדים, ואני שואל את העמיתה שלי, במפתן מען באותו זמן, מי מזמין את האמא לשיחות? והיא מביעה פליאה על השאלה בכלל, ואומרת לי שאין במסגרת ליווי להורים, זו מסגרת שעוסקת במתבגרים נושרים. ואני מוצא את עצמי מתוסכל ומאוהר. חושב לעצמי על היחסים בין האמא לגבר הצעיר, הילד הזה, שהיא מגדלת, ולאמביוולנטיות ולקושי העצום שלה לגדל אותו. וחושב שבשביל לקדם אותו לאיזושהי מסגרת ועצמאות, בתוך המסגרת הזאת של עירור הדחפים והקושי בגבולות, והקושי שלו לתכלל את עצמו לתמונת עצמי שלמה, בשביל לעזור לו לתפקד, חייבת להיות מודעות, או איזשהו תהליך של שינוי אצלה, כדי שהיא תהיה בעמדה רגשית שונה, אחרת, מאפשרת. ולמעשה, היא המטופל הראשוני. והשאלה היא עד כמה אנחנו בכלל יכולים לעזור לנער הזה, שזאת סביבת חייו, כאן, עכשיו והיום, מבלי לנסות להיות לעזר לה להתפתח, כי אחרת יכול להיות שהגבול הוא האפשרות, היא כמעט בלתי אפשרית לבצר עבורו משהו של התפתחות ולמנוע את הרגרסיה.
כבר אז אני הרגשתי שיש תחושה של חוסר של פער בין העבודה שהיא לפעמים חסרת ההקשר הפסיכולוגי העמוק של היחסים. והמסקנה שנבטה בי הייתה שלעיתים אין הרבה סיכוי להוציא נער להתפתחות so called מוצלחת או מגדלת ללא טיפול משמעותי בהורים שלו, גם שיש לנו מטרה פרקטית הסתגלותית לכאורה. והמסקנה הזאת עם השנים התפתחה למחשבה שעבודה מותאמת כדאי לה שתיקח בחשבון את הבן אישי, את מרחב ההקשר, היחסים, לפני שהיא כמו באופן אוטומטי פונה להתמקד בטיפול במתבגר. אנחנו מסתכלים על המתבגר והוא חי בבית של ההורים שלו, מושפע ומשפיע. הוא חי, הוא הורג את ההורים באופן משאלתי, הוא הורס ויוצר כאחד, ילד שאינו ילד. הוא עושה פרצופים ומתאפר לסירוגין. המבוגר, ההורה, אולי חרד במיוחד בשלב הזה של החיים מול ההתפתחות העוצמתית והריאקטיבציה שהיא מעוררת, מול ההתכנסות או המצוקה או הקושי של בנו או ביתו. אותו הורה הוא זה שלא אחת יוזם את הפנייה לטיפול. ואם נסכים שלפחות לפעמים האדם ההורה הוא המחולל או משפיע מרכזי על הקושי של ביתו או בנו, המסקנה היא שפחות יעיל לטפל במתבגר בלי להיות במגע עם המצוקה של ההורים שלו, ולפעמים כדאי למקד את הטיפול, או לפחות את השלב הראשון של הטיפול, במצוקה ההורית. נכון, תכלול והחזקה של טיפול בהורים, במקביל, או בכלל לפעמים, מציב אתגרים. ולפעמים, לעתים, זה יותר כדאי לעשות את זה סדרתית ולא סימולטנית. אבל השארת האופציה הפתוחה עבורנו כמטפלים, כעמדה בסיסית, בסטינג ובתפיסת העל, היא בעצם הרעיון שאני רוצה לחדד אותו. עכשיו, היו תיאורטיקנים אחרים שדיברו על הצורך של המתבגר לעמוד ולממש בהתאמתות את המקום שלו מול המשפחה, וזאת נקודה שהיא לפעמים באמת משמעותית בפני עצמה, אבל שאנחנו מטפלים במתבגר בלי הורים, אנחנו עלולים להיות במצב שאנחנו מכחישים את העובדה שההורים היוצרים שלו הם אלה שצריכים לשנות את הדינמיקה של היחסים ולפגוש את השינוי וההתפתחות הפרטית שלו או שלה בנפרד ממי שהם. כאשר תמיד בעצם יש הקשר של פחדי ההורים וההסתכלות שלהם לגבי המתבגר הגדל לנגד עיניהם, מעבר ללשרוד את מי שהוא, כי הרבה פעמים אנחנו רוצים שהכותבים שעוסקים בהתבגרות מדברים על התפקיד של ההורה להיות סלע ולשאת את הסערה ההתבגרותית, ואני חושב שזה לא מספיק, והרבה מאוד פעמים אנחנו צריכים לתת מקום למצוקה ההורית שמתבטאת במפגש עם המתבגר ועם ההתבגרות, כדי שנוכל להגיע אליו. כאשר ההורה מפנה נער לטיפול, ולא אחת גם כאשר הפנייה היא מבית הספר או מהנער או הנערה עצמם, הקושי מוזן, מופעל ונוכח בהקשר, אם לא בעקבות הקושי של ואצל האמא או האבא עצמם. ברור שבחלק מהפעמים, שיש דילמה פר אקסלנס תוך אישית, או קשורה לקונפליקטים שבהם להורים אין קשר, יש מיקוד, יש מקום למקד את העבודה ישירות במתבגר. אבל באחרים יש פחות טעם ולפעמים אין טעם בכלל. ולכן כדאי שאנחנו נחליט לגבי ההתמקדות, אחרי שאנחנו מבצעים התרשמות קלינית שמבוססת על הערכה מקיפה ומבינה, ומתוך ברית טיפולית משמעותית עם ההורים, ותוך כדי הבנה של התמונה המשפחתית הכוללת, שזה אומר שזה לא יכול להיות במפגש אחד עם ההורים, כי במפגש אחד עם ההורים, הסיכוי שאנחנו ניצור ברית, והסיכוי שנהפוך אותם לסוכנים בתוך תהליך השינוי הזה, או למתמקדים בתוך העיסוק האישי שלהם, ומה קורה עם גיל ההתבגרות, להם עם המתבגר או המתבגרת הספציפיים האלה, הוא יהיה מאוד מאוד קלוש. ואני רוצה לתת דוגמה, שאני גם מזכיר בטיפול דינמי במתבגרים, כי זו דוגמה שחוזרת על עצמה לא אחת, והדוגמה שאני אתן היא דוגמה של הורים למתבגר שמוצאים בחדר הילד המתבגר שלהם שקית של גרס. ואז הם מגיעים חרדים, לחוצים, מבוהלים אפילו, לתוך מפגש ייעוצי, ומבחינתם זה מאוד ברור, הם רוצים להביא את המתבגר לטיפול, והם שואלים את עצמם איפה הם פספסו, הם שואלים את עצמם אם העובדה שהם חשבו שהוא מעשן, ועכשיו מסתבר שהוא מעשן גרס, מעיד על בעיות בקשר, מעיד על קונפליקטים אצלו, והם מאוד מאוד מודאגים, והרבה פעמים השיחה מהר מאוד הולכת לחששות שהוא מכור, שהוא יתמכר, שנפגע האמון, שנפגעה התקשורת, ואחרי החלה של החרדה וקצת עיבוד ושאלות על החשש לדבר איתו,
אני במקרים האלה משתהה ומנסה להבין את המפגש שלהם עם הנושא. ובמקרה של הדוגמה הזאת שאני אתן, מסתבר שהמפגש של ההורים עם הנושא הוא מעניין, הוא מורכב, כיוון ששניהם היה להם ניסיון עשיר בשימוש בסמים בגיל ההתבגרות, לאו דווקא גרס, הרבה מעבר לו, ושניהם אומרים שהם יצאו מזה בשן ועין. מה זאת אומרת? האמא שהיא מדברת על השימוש שלה בסמים בהתבגרות, שבעיקר היה בתחילת ההתבגרות, מדברת על זה שזה הרחיק אותה מאנשים וחברה, והאבא אומר שזה היה אצלו בסוף גיל ההתבגרות, תקופה ארוכה של שימוש, הוא אומר שזה סחף אותו הרבה מעבר להתנהלות של הרס עצמי. אבל זה מעלה אצלי כשאלה כמטפל, אם שניכם הייתם שם ויצאתם, אז מה כל כך מטריד אתכם לגבי המתבגר? מטריד אתכם הסבל שהוא עומד לעבור כי אתם מסתכלים על תוצאת הקצה ומה עבר עליכם, או מטריד אתכם דבר אחר? אחד הדברים שאנחנו פוגשים אצל ההורים במקרה הזה ובמקרים דומים, שיש שאלה לגבי החולשה של הילד, יש שאלה לגבי העובדה שהוא אולי עדין, אולי יש לו הפרעת קשב, אולי הוא רגיש מדי, והם חוששים שהוא לא יעמוד בתהליך הזה שהוא נכנס אליו, וגם לפעמים עולה דבר אחר, וזה בינם לבינו לגבי הקשר, לגבי הסודות, ולגבי החלקים הידועים והלא ידועים מבחינת המתבגר, שגדל להיות בוגר ולא מכיר חלקים משמעותיים בהוריו, וזה השאלה, האם לחשוף דברים שהם אף פעם לא חשפו, לגבי החלקים הפרועים בתוך ההוויה שלהם כמתבגרים, כאשר הוא בעצמו מתבגר. ואז הם מעלים את הנקודה הזאת לשאלה בתוך המרחב הטיפולי. האם הם יפתחו את הדברים, האם הם יפתחו את הדברים בינם לבין עצמם, ומה הם עושים מול התחושות שלהם שהם מאוד מאוד מוטרדים ומודאגים מהמצב הזה. וכאן אני רוצה לדבר על הפנים של ההורה, פני ההורה. 2-3 דקות וצריך לעשות, בסדר? בסדר גמור. רטוש אומר לנו, מדבר איתנו, אני אוהבת להתאפר ולא אהבתי לעשות פרצופים. למה הנערה מעדיפה להתאפר ומה מייצג הכיסוי, הזהות או הפרסונה הזאת? שהורה מגדל את הילדים שלו בהתבגרות שלהם, כמו שגם מוזכר קודם לכן, הוא נפגש עם ההתבגרות שלו. ואם היא הייתה סוערת ומפחידה, יכול להיות שמתוך ההזדהות שלו ההורית הוא נבהל וחש את הקושי של ההתמודדות עם הסערה הזאת, ואז הוא לפעמים יגיע לתוך התהליך הטיפולי ויפנה את הילד או הילדה שלו לטיפול. שיש לנו הורה שאנחנו רואים אותו במבט מתפעל ומאפשר, כמו שדיברו מרוג'ר, סבי התיקוף המודר, דרך וויניקוט קוט ובורנשטיין ואחרים, אין לנו בעיה. שיש לנו הורה שהוא מבוהל או מאשים או מאוים, אנחנו נמצאים בזירה אחרת. אבל הרבה מאוד פעמים בקליניקה אנחנו נפגוש הורה עם מבט חרד. מבט חרד ומבט דואג. למה המבט שלו חרד או דואג? בגלל שהוא מפחד ממה שהוא רואה, זה מזכיר לו את הקונפליקט שנפטר בצורה חלקית או לא נפטר בכלל, ומציף אותו בתחושות שלא מאפשרות לו להיות במרחב מגדל אידאי, אלא במרחב מאוד מאוד מצומצם. מעבר לזה, כמובן, כמו שהוזכר, ברגע שהמטפל עושה את הברית עם המתבגר, אז ההורה גם יכול להיות בחשש מהברית המאיימת, מהפוטנציאל להחליף אותו, וגם אותנו כמטפלים זה מעמיד במצב מאוד מורכב של להיות ההורה הטוב, או תחליף ההורה, או הדמות ההורית באופן אוטומטי, כאיזשהו צלע אחרת במשולש. אבל אם אני רגע אתמקד בנקודה הזאת של הסטינג והברית, ובמי צריך לטפל, אני אמקד את הדברים בנקודות הבאות. אם אנחנו רגע מסתכלים במונחים אפילו קלייניאנים או וויניקוטיאנים במידה מסוימת, יש שאלה אם אנחנו כמטפלים לוקחים עמדה מפצלת או עמדה יותר אינטגרטיבית. אם אנחנו מטפלים במתבגר והברית שלנו היא בעיקר איתו, ברמות מסוימות אנחנו מכחישים, לטובת האינדיבידואציה וכן הלאה שהזכרנו קודם, אנחנו מכחישים את המקום הממשי הנוכחי, החי וקיים של ההורים בטיפול, ואנחנו מתמסרים כמבוגר שהוא הורה תחליפי. דבר שני, הרבה פעמים מטפלים במתבגרים, מוצאים את עצמם בתפקיד של לתווך למתבגר, את המתבגר להורים, לייצג אותו, להיות מגשרים. כמו שאמרה לי מודרכת אחת בצורה ממחישה, במפגש עם ההורים אני הרבה פעמים מרגישה עורכת הדין שלו. כל הנושא שהוזכר פה של פרטיות, סודיות והפיצול שמתרחש. אבל המתבגר חי ביחסים ממשיים עם הוריו, והוריו לא רק מופנמים בו, גם מושלכים אליו.
החרדה שלהם היא זאת שהרבה פעמים מביאה אותו לטיפול. הם מביאים אותו לטיפול, אבל הכאב, הסבל, המצוקה היא שלהם. שליטווק למשל מדבר על אמפתיה סימולטנית, הוא מעודד אותנו להבין, לנסות להיות אמפתי, יש שיגידו אהבת מטפל בריאה, את ההורים לא פחות מהמתבגר. אבל בשביל להיות מסוגלים להיות במצב הזה, אנחנו קודם כל צריכים להיות עם ההורה, עם ההורים, לפני שהמתבגר נכנס לחדר ומבקש לעשות פיצול כזה או אחר, או מביע שאלות לגבי המוכנות שלו שנהיה בקשר עם הוריו, ולא עם הוריו אלא איתו בלבד. ולכן לתפיסתי אנחנו צריכים לפתח חשיבה שאומרת דבר כזה. בטיפול אינטגרטיבי במתבגר, לצאת מהקונספציה שאומרת שיש יתרון מובנה לעבוד עם המתבגר לבד, או בעיקר או בנפרד. להגיע אל מפגש עם הורי המתבגר והמתבגר עצמו, מתוך עמדה שהיא לא מפצלת, אלא רואה את ההורים כמרכזיים, גם אם הם צריכים לשנות את הקשר ואת התפיסה עם הילד המתבגר ולהפך, אלא רואה את ההורים כמרכזיים בהוויה הנפשית של המתבגר, ואת העבודה עם וסביב המשולש, מתבגר או הורה מטפל, כאיזושהי נדנדה טריאדית. אם אין הורה בלי מתבגר ואין מתבגר בלי הורה, בטיפול פסיכולוגי סביב פנייה של מתבגר, האתגר היא להחזיק את המורכבות הזאת בתוכנו, והחיפוש הלא אוטומטי אחרי האפשרי והמתאים הוא המרכז של העבודה שלנו, עם כל המורכבות שאומר מה זה לטפל בהורים, בוודאי מה זה לטפל בהורים לפני, אחרי או בשילוב עם מתבגר. לסיכום, מתבגר לרוב אינו מזמן את עצמו ישירות לטיפול. לא אחת עומדת מאחורי המתבגרת מישהי או מישהו מוטרד או דואג, חושש מהסבל או חושש מהתפתחות לקויה. אם אנחנו נרשה לעצמנו להיות בעמימות, שבכל הפניה יש מספר רבדים, ולא לצאת מתוך קונספציה עקב התיאוריה ועקב תפיסות מסוימות מאוד, שתמיד יש משבר ותמיד יש קונפליקט ותמיד צריך ליצור את מרחב הנפרדות ולוותר על האינטגרציה, אם אנחנו לא יוצאים מתוך הקונספציה שהמיקוד האוטומטי הוא לא בהורה, לא בקשר ולא במתבגר, אלא מתוך עמדה פתוחה ושוהים בעמימות של ההיכרות עם ההקשר, אז אנחנו גם אם מתבגרים לא יודעים בעצם מי המטופל, ואנחנו יכולים בגישה כזאת לסייע להתבגרות של בן משפחה, אחד, דרך היכרות עומק עם ההורים וההקשר, ושתיים, מתוך מחשבה שהטיפול יכול להיות במסלול שהטיפול הוא משולב, או טיפול בהורים, או טיפול במתבגר, בסדר כזה ואחר, לפי ההתפתחות הטנטטיבית של התהליך הספציפי של הטיפול. אז עד כאן איזושהי נגיעה באמת על קצה המזלג במורכבות הזאת של הורים, מתבגרים וטיפול שנע בין המתבגר לבין ההורים שלו. תודה רבה, דרור. כשהקשבתי לך, חברים, אתם מוזמנים להתחיל לפתוח מיקרופונים או להרים ידיים או בכל דרך שבא לכם. עד שתעשו את זה, אני אגיד איזו מחשבה, שטלי, כשהקשבתי לך שבעצם גם אתה וגם יארי, אתם שניכם אומרים משהו שהרבה פעמים שומעים משהו הפוך. הרבה פעמים שומעים ממתבגרים או ממטפלים במתבגרים שהם אומרים, אם אני אזמין את ההורה, אני חוסם חלקים במתבגר, אני חוסם את החופש שלו. ובעצם שניכם מעמידים איזו עמדה הפוכה, זאת אומרת שדווקא הדרת ההורים היא בעצם גם הדרה של קולות או חלקים מהמתבגר, כמו שהיה נגיד במקרה של ההדרכה שתיארת יארי, שההדרה של ההורים בעצם גורמת להדרה של איזשהו קול של המתבגר, ולא כמו שאופים אנחנו חושבים הפוך. זה מעניין, זה כאילו קצת הופך את הקערה על פיה. נכון, אני אתייחס לזה בקצרה, אני אחרי יום ארוך, אבל בשעה הרבה יותר מוקדמת, נפגשתי עם אבא שאני עובד איתו בטיפול הורי, שביקש להזמין לכמה מפגשים את הבת המתבגרת שלו, והיא סיכמה ואמרה משהו מאוד יפה בסוף, היא אמרה, אני מרגישה שאני מספרת דברים שכאילו דיברתי עליהם, אבל לא דיברנו עליהם, והוא אמר, כן, אני שומע אותך היום מעמדה מאוד רעננה, כחלק מהדברים שאמרת, אמרת בזמן שהם נחוו, הם עסקו כאילו בניתוח אירועים מההיסטוריה שלה, והיום שאני שומע את זה, זה משנה לגמרי את המחשבה שלי על איך תפסתי את הדברים, ואיך הקשר אז היה בינינו, וזה גם משנה את הקשר היום בינינו. לגמרי. אז אנשים... כן. חברים, כל מי שרוצה להרים יד, לפתוח מיקרופון, ולומר את כל אשר על ליבו, או ליבה.
מחשבות, שאלות, דוגמאות. אני אשמח לשאול שאלה, להעיר. אנא. אני פסיכולוגית התפתחותית, אני מטפלת בילדים צעירים יותר, ומה שהבאתם היום מאוד, כלומר זה איך אפשר אחרת בעצם, איך אפשר שההורים לא יהיו בחדר, למרות שמלאני קליין אולי לא הייתה מסכימה איתנו, אבל אני ככה תוהה איפה השינוי הזה חל, באיזה שלב שבו בעצם כל כך ברור שההורים לא בחדר הטיפולים, ולכן המפגש היום מכניס אותם שוב לחדר טיפולים. כלומר, כאימא למתבגרים, ברור שחשוב לי מאוד לדעת מה קורה איתם. הקשר הוא לא שונה, עומק הקשר לא שונה מאותם קטנים, אבל משהו בתוך התהליך הטיפולי, באמת בסטינג הטיפולי, שם את ההורים במקום שונה, ואולי ככה השאלה, מה קורה שם? יערי, את רוצה אולי להתייחס? לגמרי בטוחה שהבנתי את השאלה. את כאילו שואלת איך קרה היסטורית בכתיבה או בפרקטיקה? לזה את מתכוונת? אני אומרת שזה היסטורית, זה חברתית, אני חושבת שבהסתכלות הטיפולית באמת המקום של ההורה השתנה גם בגיל הרך, אבל ההורים נכנסו בגיל הרך לחדר, והיום אני חושבת לפחות בארץ ובהרבה מקומות עם הטיפול הדיאדי וגם הטיפול בהורות, אנחנו עובדים הרבה מאוד בטיפול בהורות וזה נשמע כל כך הגיוני. והמתבגרים, הטיפול המתבגרים שלי היה נשמע מאוד הגיוני מה שתיארתם היום, ולא חדשני, אלא כלומר איך אפשר אחרת אפילו, אבל זה מתוך חשיבה מאוד מאוד התפתחותית של הגיל הרך. מה קרה שם? האם זה הסודיות באמת, הפרטיות, המחשבה הזאת שבאמת הוציאה את ההורים מן החדר? כן, אני חושבת, אני אנסה ככה לענות על מה שאני חושבת. אז קודם כל אני חושבת שגם כשאת מסתכלת על עבודה עם הורים אצל ילדים, לא ככה התחילה החשיבה הפסיכואנליטית בטיפול בילדים. אני חושבת שגם קליין וגם אנה פרויד שלחה את ההורים לטיפול, אבל לא הם טיפלו בילדים. הרעיון אני חושבת היה, אני חושבת שאחד האתגרים בטיפול בילדים ובמתבגרים, שהמטפל צריך להכיל חוויות של טרנספרנס סביב ההורה המופנם וסביב ההורה האובייקטיבי. כלומר, במבוגרים אנחנו לא עובדים עם האמא, אנחנו לא עובדים עם האבא, אנחנו יכולים באמת להיות מאוד, לשמוע רק את הקול של המבוגר שמספר על אמא שלו או הבן זוג שלו שלעולם לא נפגוש. אצל ילדים ומתבגרים זה אחד האתגרים הכי גדולים בטיפול. אני חושבת שגם דרור קצת הזכיר את זה. איך אני מצליחה להקשיב גם להורה האובייקטיבי וגם להורה המופנם של הילד. ולכן אני חושבת, נדמה לי שבגלל זה היה הרבה יותר קל להדיר את ההורים החוצה, ואגב זה גם עדיין קורה. עדיין, אני חושבת שהרבה הורים, הרבה אנשים שמטפלים בילדים, רוצים לפגוש את ההורים, אבל זה לא כל כך מתאפשר. ההורים לא מגיעים, למטפל נוח לא לראות אותם, כי יותר קל לנו להיות רק עם הילד או רק עם המתבגר. ואני חושבת שבשנים האחרונות זה קצת משתנה, אבל זה מעמסה רגשית גם על המטפל להיות עם כל הקולות השונים האלה. לפעמים מתבגר מתאר דברים נורא קשים עם ההורים, אבל אתה פוגש את ההורה והוא לא מרשים לך ככזה, אז איך אתה עובד עם כל ההפנמות, עם כל ההפנות הפנימיות, עם כל ההורים בחוץ, זה לא פשוט בכלל, זה לא פשוט בכלל, אני חושבת שזה הנוח. אני חושבת שפסיכולוגים פשוטים, כן דרור. לא סיימת, כן. סיימתי, כן. אני רוצה לחבר את זה לנקודה, אני מאוד מסכים עם מה שאת אומרת, וזה גם הרבה פעמים שאנחנו פוגשים מתבגר בחדר, אז דבר ראשון שהוא אומר, זה רגע מי ידע על זה, ואני לא רוצה שההורים יהיו בתמונה, וכדי שאני אשתף משהו אני צריך כך או אחרת. אנחנו צריכים לזכור שהמתבגר הוא לא ילד, והוא באמת מביא את החלקים הבוגרים, השכליים, החשיבתיים, החדים, המאתגרים, הציניים, הסרקסטיים, לתוך הקשר, ומהר מאוד הוא מבקש הרבה פעמים את המקום הזה. לכן אני אומר, קודם כל תשעה עם ההורים מספיק זמן כדי ליצור ברית, וכדי לבדוק מה שצריך, לפני שאתה פוגש את המתבגר, כי הרבה פעמים המתבגר שהוא ייכנס לחדר, אחד הדברים הראשונים שהוא יגיד זה, כמו שבמדבקה שלך בועז, בלי כניסה של הורים.
כן? אבל אתם יודעים, אני רוצה רגע להשתמש בשאלה של נעמה, כדי לנסות להעיר עוד איזה פן, אה, שאני חושב שאולי חשוב רגע להגיד גם אותו, כי אחת התשובות, אני חושב, לשאלה של נעמה, זה העניין של היריבות. הרבה פחות אנחנו רואים בגיל הרך או ילדים צעירים, את הנושא שההורים במובן התפתחותי, לא במובן בעייתי, הופכים להיות גם יריבים של הנער. אני ככה חושב על הדיבור של לורל, שהוא מדבר על גיל ההתבגרות כחלק מאיזה סיפור אדיפלי שלם, זאת אומרת, כחלק מהגדילה, הגדילה עצמה, מאוד מורגשת בגיל המתבגר, כי גדילה, הרי למה המאבק של הנפרדות? חלק ממאבק הנפרדות, כי הגדילה, הנפרדות מסמלת גדילה, והגדילה הורגת את ההורה, מקטינה את ההורה. ולורל כותב שם משפט מאוד יפה, אומר בתהליך הזה, opponents are required, חייבים, היריבות היא חלק טוב של העניין. אז אני שואל גם יארי לגבי הפרוזדור, מה שאתה מתאר, דרור, שבתוך הפרוזדור הזה, והתיאור של ההורה כמי שמוליך את הילד החוצה, יש את רכיב של מאבק. איך אתם תופסים אותו, את המאבק במובן החיובי, הבריא שלו, ההכרחי שלו? שאולי השאלה אם ההורים כן או לא בפנים, הוא מייצג גם את המאבק הזה. אני חושבת שכן. ויש לנו פה המון עבודה כמטפלים למתבגרים, לעזור למתבגר ולהורה להיות שם בלי לחרוץ איזה כיוון מסוים, כלומר, זה חלק מההתהוות, כן? זה לא לקבל את הכל כמובן מאליו, זה לא לעשות הורדות ידיים, אלא להיות שם במקום הזה. וזה באמת אחד האתגרים הגדולים מבחינה, אני מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר, כי בגיל הרך אתה מכניס את ההורה וזה בסדר, וגם בגיל יותר צעיר, רוב הילדים ממש מקבלים את זה שההורים בפנים, אצל מתבגרים זה חלק, אבל אני עובדת הפוך ממך, אתה אומר אני רואה את ההורים, עם ההורים, ואחרי שאני יוצר ברית עם ההורים ואני מכיר אותם, המתבגר אומר, free of parents, בסדר, מה שאני בדרך כלל עושה, אני למפגש הראשון מזמינה את כולם, את ההורים והמתבגר, מתישהו מוציאה את ההורים, כדי לייצר איזה ברית עם המתבגר, ואני די אומרת לו שאני צריך לראות קצת את ההורים שיגידו כל על ליבם. ואחר כך במהלך הטיפול, אם אני באמת מרגישה את הצורך, אני מנסה לעבוד עם המתבגר על הדבר הזה, איך אנחנו עושים תנועה בין אני לא רוצה לראות את ההורים, ואיך אני יכולה לראות את ההורים במובן כזה שבאמת הדברים שחשוב לו שיהיו בחדר יישארו. עכשיו זה באמת תנועה אחרת ממה שאתה עושה. אני לפעמים מרגישה שאם אני אראה קודם את ההורים, יכול להיות דווקא שאז המתבגר יגיד, אז לא. אבל זה מעניין, כי כנראה גם אצלך זה עובד וגם אצלי, כי כל אחד מאוד מאמין במה שהוא עושה, אבל שאנחנו יודעים שזה חלק חשוב במקצוע. כן. אני אגיד שזה, להיות עם ההורים ולשהות עם ההורים, אחר כך מבחינתי יש שלב שאני מתלבט, האם להכניס את המתבגר, האם לראות את המתבגר לבד, ומה לעשות עם זה. אבל אני מתחיל מההורים כיחידה שיוצרת, והיא הנקודה המרכזית, וממנה אני צריך לבדוק האם להישאר איתם, או לעשות התערבות יותר משפחתית, התערבות במתבגר. הרבה פעמים זה הולך להתערבות במתבגר, אבל אחרי שאני מנקה בבדיקה הזאת את הקונפליקטים ההוריים. וההורה החרד, ההורה הדואג, ההורה המאוד מוטרד, העבודה על החלק הזה היא יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית, בין אם אני אפנה את המתבגר למטפל אחר, ובין אם אחר כך לא יהיה צורך, ובין אם יהיה פה טיפול גם במתבגר. אבל אני חושב לגבי העניין הזה של המתבגרים, שהמתבגר בא כדי להילחם בהורה, כדי לתפוס את מקומו. זה נכון מאוד שמיאנה פרויד, בלוס ואחרים, הם דיברו על זה שיש מאבק, כן? ומהתיאוריה האריקסוניאנית והרבה מאוד גישות, הם דיברו על מאבק שיוצר את הזהות. ואני הזכרתי את זה, אחד הוויכוחים הוא האם באמת תמיד יש מאבק כזה. האם המאבק הזה הכרחי לעיצוב הזהות? ואנחנו רואים שבפועל שכמובן המאבק הזה הוא לא תמיד גלוי, ולפעמים הוא בכלל לא נראה, או לפחות לא בשלבים האלה. כן. טוב, הספרות היותר עכשווית על גיל ההתבגרות, אני לא הספקתי להכניס את זה, אני מבינה שאנחנו מסיימים, גם היה הרבה מחקרים של דניאל עופר בשנות ה-70, שבאמת מצאו שאם ההורים יכולים לעמוד מה שאני קוראת בפרוזדור הזה, כנראה לא יהיה מאבק, יהיה רוויזיה ביחסים, פשוט לא, והרבה לא צריך מאבק בלי להפוך את המתבגר לכנוע.
אלא ההורים שם עושים איזה דרך בברכת הדרך. כן. תמיד חשבתי שהמשפט הכי כואב שמתבגר יכול להגיד להורה, זה לא אני שונא אותך ולא כל הדברים האלה, אלא אתה בכלל לא מכיר אותי. ואז אנחנו מתים, אני לא מכיר אותך. טוב, אני רוצה לפני סיום, נעמי כתבה לי קודם שאולי זה גם, תזכרת בתחילת הדברים שלך, יארי, דורית הופ, אז אולי זה גם נכון להזכיר אותה, דורית הופ שנפטרה לפני, אני חושב כמו 6 שנים, והייתה אדם שפרס את ההשראה שלו על רבים רבים בתחומים שונים, אז ככה גם המקום לציין את זה, את התרומה העצומה שלה לתחום הזה כמו לתחומים נוספים. אני רוצה להגיד תודה רבה רבה ליארי ולדרור, על התחלה של פרימה של הפרדוקס הזה, ובטח אני חושב כל אחד מאיתנו שיושב פה בקהל, חושב כמטפל למתבגרים, חושב כהורה למתבגרים, חושב להורה למתבגרים שבטיפול אצל מישהו, יש לנו המון המון זוויות שמתוכן אנחנו מקשיבים לדברים האלה, אני חושב שפרסתם לנו המון מחשבות סופר מועילות, סופר מפרות, אז המון המון תודה לכם על ההרצאות ועל הדיון, תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו הערב, ושיהיה, דרור, עברנו בלי אזעקה אפילו בצפון, אה? בינתיים כן. טפו טפו טפו, שישאר ערב שקט בכל המקומות, וסוף שבוע שלב וטוב. להתראות. תודה רבה.